כן, שבתם אלינו אל האצטדיון בנתניה, הנה צ'אבי סימונס מצד ימין, מצד שמאל כמובן, מצד ימין זאת נבחרת ישראל שלנו. נזכיר שוב, המטרה, ניצחון, כדי לקבל את המקום הראשון בסופו של דבר בשלב הבתים, בשלב הראשון של מוקדמות אליפות אירופה, ואז אולי הגרלה יותר פשוטה אמורה להיות בדרך לשלב העילית, וללא ספק להגיע לשם לאליפות אירופה בנוער זה דבר מאוד מאוד קשה, כי רק 8 נבחרות נמצאות שם, ואחת מהן היא המארחת. אז 7 כרטיסים, זה דבר מאוד קשוח, האליפות שקורית בכל שנה. אז הנה, שחקנים כבר נמצאים על המגרש, עכשיו הזמן להמנון של נבחרת הולנד קודם כל. נבחרת הולנד, ועכשיו התקווה, ההמנון של ישראל, התקווה, ההמנון הלאומי של ישראל, התקווה. הזמן לראות כדורגל טוב מנבחרת ישראל, מה שראינו ממנה במשחקים הקודמים שלה, לפחות במשחק נגד מולדובה. ברוך, פעם נוספת המערך שמעלה אופיר חיים. פעם נוספת כמובן רביבו, אדרי לייש וזייד בהגנה, יש את מיכה רחל מדמון, לוגסי אברהים ועבד כסוס כמובן טאי. טאי עבד יהיה כמובן בהתקפה. זאת נבחרת ישראל עם מאור הרליך, השופט שלנו להיום יורי פרישר מאסטוניה, מלווים אותו צוות אסטוני, ומסן מרינו, השופט הרביעי לוקה ברבנו, ששפט את נבחרת ישראל, היה השופט הראשי במשחק הקודם. שמות לפניכם, עכשיו הגיע הזמן להגרלה הקטנטנה של הולנד, כמובן צ'אבי סימונס הוא הקפטן, אילי מדמון בצד השני. אילי מדמון בהחלט עשה שינוי שעלה בהרכב בפעם הקודמת, השחקנים הטובים שיש מבני יהודה, אילי מדמון משחק כבר בליגה הלאומית בבוגרים באופן קבוע, זה דבר מאוד מאוד חיובי וטוב. הנה ההולנדים עם סימונס באמצע. סימונס באמצע כמובן השחקן הכי טוב, את פיצ'ים דיון, גצ'אונבר ריקאס ואמגה כמובן בהתקפה. זה הולנד, שימו לב למספר 7 לאמגה, אנחנו נדבר עליו בהמשך. כן, אז הזמן שלכם לבחור את השחקן המצטיין במשחק רגע לפני שאנחנו מתחילים, הכל דרך הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, יש פרסים. פירות אביב מגישים, קיווי גרין, 100% ויטמין C בפרי אחד בלבד. הקשה של הפיצה, בואו, משהו צריך להרים לו, לא? נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות.
בכל חורף אותו סיוט? גומי גג והגג אטום. לשנים. יעקובי, כל מוצר בול. בלו נאם, have fun. מאז שסגרתי ביטוח רכב ב9 לבד, אני יכול גם לשדר את הפרסומות שלי לבד. חזרה לאולפן. חזרה למגרש. יאללה, אנחנו מוכנים לצאת לדרך. מיד השופט יקבל את האישור. האמת שלאחרונה במשחקים הם עולים מאוד מוקדם יחסית, אז תמיד צריך לחכות בדיוק לשעה 5, לשעה הנקובה כדי לצאת לדרך. נכון, נכון, באמת הם עולים מוקדם. זה גם עושים במקביל למשחקים האחרים. יצאנו לדרך, הולנד נגד ישראל, הנה כדור ראשון במשחק של ההולנדים, הקבוצה האורחת, נקווה להרבה שערים, נקווה לניצחון ישראלי עם יכולת טובה. זה הדבר המרכזי. יכולת טובה, את מה שהם התחילו כבר עוד לפני מספר משחקים. קבוצה מוכשרת עם סגל עמוק, והיום זו ההזדמנות הכי טובה של הנבחרת שלנו באמת להביא תוצאה טובה ולנצח פה נבחרת באמת בחירה. כן, האמת שכל סיפור הקורונה הזה הוא מאוד מאוד מיוחד ומשונה, שלנבחרת הולנד אין אפילו שחקן מחליף אחד. אגב, מבחינת חוקת הכדורגל נסביר, אין שום בעיה עם זה לעלות רק עם 11, אפילו יכולים לצאת שחקנים כדי לא לסכן אותם אם רוצים, ועדיין הכל בסדר כמובן מהעניין הזה. אז הנה, הנבחרת ההולנדית עם הנעת כדור ראשונה, הם לדעתי איפשהו, אתה יודע, יקחו את הדברים אולי קצת יותר רגוע לפחות. בוא נראה, אבל אם הנבחרת ישראל, אילי מדמון מנסה לעשות את הלחץ ולא מצליח לחטוף לדי יונג. שוב כדור, ראינו את הלחץ הזה של ישראל, אבל פעם אחר פעם, כאן מסירה הזאת של די יונג, של פיצג'ים, הייתה קדימה, אבל לא מגיעה אל היד. נבחרת ישראל, בהנעת כדור ראשונה. זהו אילי מדמון. ראינו את הקהל שמגיע קצת כאן ליציאון בנתניה, ניב דלה. אחורי קו ההגנה, אריאל לוגסי, עוד אחד מהשחקנים שעשו שינוי מהכניסה שלהם במחצית השנייה נגד מולדובה. שחקן מאוד כישרוני. ממכבי פתח תקווה. שוב פיצ'ים עם המסירה לאחור. לרופס, רובין רופס. זה השוער של הולנד. מיני מכן, הוא השוער השני בדרך כלל. ושוב פיצ'ים. והנעת הכדור בהגנה. עם ביונה. מדמון מנסה לקחת, מגיע שלו. אין שם שריקה לעבירה של בניטה. הנה נבחרת ישראל, האם שוב נבדל? פעם אין דגל לנבדל, יש דגל. אחמד סלמן היה מאחורי קו ההגנה. נכון, נכון, באמת הכוון פה צודק. הוא היה כמה סנטים לפני קו ההגנה של ההולנדים, הוא צריך לצאת יותר. אבל אתה רואה את המשחק שמתנהל כרגע באמת במרכז המגרש. הנבחרת שלנו מנסה ללחוץ ולא לתת את השטחים והמרווחים לשחקנים ההולנדים, כי כל מרווח יכול להיות פה בעיה מאוד גדולה. כן, הנה כבר כדור ארוך וזה מסוכן, ומהאיש הזה ממספר 7 אנחנו צריכים להיזהר. מאוד. זהו אימנואל אמגה. אימנואל אמגה כבר משחק בבוגרים בהולנד. אמגה מצוין. וואו, בנוי. נספרת רוטרדם הבחור הזה. הוא 1.95 מטר. שוט מדהים, שוט מדהים. דרך עוד מעט התמונה גם תהיה עליו. תוכלו לראות אותו בטח כמה פעמים כבר נוגע בכדור. למספר 7 בהולנד. בינתיים, יציאה קדימה. פעם נוספת של ההולנדים. כדור הזה אבל בורח. יש אל ישראל. יוצא החוצה. חימנס לא הצליח לשמור את הכדור אצלו. והנה נועה מוצ'ה. ועכשיו הפס של מוצ'ה. סלמן ינסה להגיע. רופס קורא את זה. ולוקח. רובין רופס מניים מכן. עד עכשיו לא שיחק בקמפיין הזה. אבל מקבל את המקום בהרכב. אגב, גם אצל ישראל. שוער שני מקבל לו את הבמה. מאור ארליך. ממכבי פתח תקווה. היינו את גליקליך עד עכשיו פותח. אבל זה דבר שכיח לגמרי, שעושים את החילופים גם בשער, אחרי שהם משיגים את המטרה להפיל לשלב הבא. מעורר אליך גם כן, שוער טוב. כן, שוער מצוין, שני שוערים באמת, הטובים ביותר אולי בליגת העל לנוער. על כל שחקן, אתה יודע, כל שחקן, בין אם הוא פותח, בין אם הוא יושב בהרכב, פשוט זה אחד לאחד. שחקנים שבכל רגע נתון יכולים לעשות פה שינוי. ואני חושב המשחק הזה, במיוחד היום, יהיה מאוד משמעותי במחצית השנייה, לאור שחקנים ההולנדים שאין להם שם מחליפים בספסל. אז הנה מגה מנסה לעשות את הלחץ, אבל יונתן לייש והשוער ארליך מצליחים להסתדר. רגע, אין כאן נבדל. הנה באה המסירה לסלמן. מה עושה עם המסירה שלו? עכשיו סלמן אל המרכז, הורדה לאחור, תאי עבד, מריף את שמאל, אבל זה נבלם אצל ביונה. והנה הוא צ'אבי סימונס, בנגיעה הראשונה, צ'אבי סימונס, תראה את המהירות שלו. אמגה כבר מתחיל את התנועה מקדימה, סימונס לא משחרר כדור, עכשיו זה בא, לאחור. פעם נוספת אצל ביונה, עם הפס הצידה.
אונובר. מה עושה נאסי אונובר? משחרר לחימנס, אונובר קצת מתקשה. הולך אל ההגנה שלו. פופנר. מתי ראית מספר 10 שהוא בתפקיד בלם? הקדמת אותי, בדיוק אני אומר, אני אגיד לך, אתה יודע, זה מספר 10 אולי הראשון שאנחנו רואים פה משחק בתפקיד הבלם. ראינו את זה אז בזמנו שזינדין זידן לקח את המספר ה-5 בריאל מדריד כשחקן התקפה. קשר התקפי, כן. וככה המספרים התחילו להתבלבל. הנה שוב הובנר. ושוב נבחרת הולנד עם רייקס. אל האמצע, אצל דה יונג. בניטה עם המסירה הצידה. הנגיחה הזאת מרחיקה את זה החוצה. ואצל זייד, חלד זייד. מהפועל באר שבע, שמקבל להם את המקום בהרכב. שוב הובנר. אל האמצע. דה יונג. פעם נוספת אצל ביונה. והנה החטיפה, סלמן, ממתין קצת סלמן. בואו נראה בכל זאת מה עושה זייד. חלד זייד עם המסירה. וסלמן, אל האמצע, עבד. המסירה שלו בסוף מגיעה למגה, סימוס לידו. הם הולכים לאחור, קצת יותר מרגיעים. כן, אתה רואה לפי הסגנון משחק של ההולנדים, אתה רואה שהם לא ממהרים לתקוף. שוב נבחרת ישראל עם אילאי מדמון ארצ'ל, אבל סלמן בזה לא יכול לגעת כי הוא מאחורי קו ההגנה. ושוב, הולנד יוצאת עם בניטה. אתה יודע, הייתי שואל אותך, מה האסטרטגיה במצב כזה כשאין מחליפים? אם יש דבר כזה, אם זה פחות לרוץ, לשמור אנרגיה, לא נראה לי. אני חושב דווקא בקטע של לשמור על אנרגיה, לשחק נכון, לדעת, אתה יודע, לאזן את הכוחות בצורה נכונה, כדי באמת לסיים את המשחק הזה ללא פציעות חלילה, כי אתה מבין שחלילה כל פציעה הכי קטנה, אז הם בעצם נשארים שחקן פחות. תשמע, זה חתיכת עבודה למאמן על הקו, לדעת לתדרך אותם בצורה חכמה. שאלתי, אמרתי לעצמי שוב, אני לא יכול לשאול אותך את זה כל כך, כי אנחנו לא, זה לא שכיח, לא ראינו דברים כאלה. לא ראינו, לגמרי, כן. זה אולי בליגות מאוד נמוכות יכול לקרות. ברמות האלה? כשהחבר'ה מאחרים מהעבודה, נקרא לזה ככה, ברמות האלה לא אין סיכוי. אבל הנה, שוב הולנד, וזה נראה הרבה יותר טוב כשרייקס, שוב, מול שני שחקנים ישראלים, מצליח להעביר את הכדור אל האמצע, אבל תאי עבד מצליח לשחרר את זה טוב מאוד, ובואו נראה את ההגנה של ישראל עם לייש, נותן לארליך, כדור קדימה. וזה כבר יצא החוצה, וחלד זייד יכניס את זה. שים לב, ברוך, תשמע, לבד לגמרי, כן, אין מאמן, יש עוזר מאמן לבד על, על הקווים, אין מחליפים, ובטח שיר יונגר יכולה לספר לנו שוב ולהזכיר לנו בעצם למה הם כל כך בודדים שם. בדיוק, אז למי שפספס, מכת קורונה פקדה את נבחרת הולנד, הם הגיעו עם שאר הנבחרות, קפריסין ומולדובה, ישנו בבית הנבחרות בשפעים, שם כאמור עד כה אנחנו לא יודעים על חולים בנבחרות האלו, הם הגיעו, אנחנו לא יודעים אם נדבקו לפני שהם הגיעו שהם נדבקו פה, אבל כמה אנשי צוות של נבחרת הולנד חולים בקורונה, כולל המאמן שנמצא בבידוד ולכן היום העוזר שלו על הקווים, ודבר משמעותי מבחינת נבחרת הולנד זה שהייתה להם את האופציה לעשות בדיקות קורונה ואז להביא לפה את השחקנים שאפשר, אבל הם הבינו שזה, שאם בטעות ייצאו בדיקות חיוביות, הם יהיו תקועים פה בישראל לעשרה ימי בידוד. לכן הם לקחו את 11 השחקנים הכי מתאימים, ואלה שהוא הכי פחות הגיעו למגע כמה שניתן עם אנשי הצוות שחלו, והם אלו שמשחקים כאן על הדשא. כן, אז הנק ברוך הוא האיש שבעצם מנהל את המשחק כרגע, כמו שאתם יכולים לראות, עומד על הקווים. טוב, אתה יודע, טלפונים אפשר היום לנהל את המשחקים גם בצורה הזאת, אבל סיפור מאוד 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 מוזר. סיפור מדהים, באמת, אחד הדברים שאני לא נתקלתי. אלה ימי הקורונה, ברוך, אלה ימי הקורונה. אבל לא בסדר גודל כזה, למרות ש... מה לעשות? שראי, אל תשכח שיש פה גם את עניין בריאות השחקנים, כמובן. זאת אומרת, וגם כמובן, אף אחד לא רוצה להישאר במדינה זרה 10 ימים. ואם מישהו מתגלה חיובי, הוא נשאר 10 ימים, לא יכול לצאת. וכמובן, אתה יודע, אף אחד לא רוצה להתעסק עם הקבוצות של השחקנים, שפתאום אין להם את השחקנים חזרה. זה הדבר הבעייתי.
לכן לא לקחו סיכון בנבחרת הולנד, כמובן שזה בא בטח גם מהדרגים היותר גבוהים, אבל הנה הולנד בכל זאת מחפשת, צריך להיזהר פה מהעבירה, הנה שריקה לעבירה, היה שם הפאול, חבל מאוד, שון אדרי עושה את העבירה הזו, עבירה מיותרת שלו של שון אדרי, וכל הזדמנות הכי קטנה להולנדים, תראה פשוט יציאה, תעמוד יציב, אתה רואה שהשחקן עם הגב יכול לעשות עליו סיבוב, היציאה המהירה הזאת בעצם גרמה לו לעשות את הטעות של המצב נח המסוכן מאוד להולנדים. אז בוא נראה, מי הבאת את צ'אבי סימוץ נמצא ליד הכדור, גם אנחנו עם את נאסי אונובר. אחד מהם בטח יהיה זה שיקח את הכדור. צ'אבי סימוץ, אגב, אתה יודע כמה עוקבים בטוויטר, באינסטגרם יש לך? 3,700,000. ילד בן 18. מדהים. אבל לברוך יש יותר בטוח. הנה בא הכדור של הולנד, 1-0, זה נכנס אל הרשת, בעיטה חופשית מושלמת פנימה, יופי של גול ההולנדים, וזה הראשון, הבעיטה של חימנס ברגל שמאל, הנגן השמאלי מעלה את 11 ההולנדים היחידים, 1-0. פשוט מדהים, פשוט מדהים, תראה מה זה, גם השחקן שמשחק עם טייבה פס וגם מגן שמאלי ובעיטה פשוט של שחקן זה פוגע בחומה ענק, פוגע בחומה, בחומה נכון שבלבל פה את ארליך אבל תשמע, זה מוכר במציאות, זה התחיל מהמצב הנח העבירה המיותרת הזאת של אדרי ואתה נתת פה מתנה מאוד גדולה חבל מאוד יופי של גול, בעיטה חופשית אל הרשת 1-0 להולנד במשימה של ישראל עכשיו אפילו הרבה יותר קשה יותר קשה, אבל יש לנו שחקנים מוכשרים וטובים נכון שיכולים להשוות, אני נקווה באמת שיעשו את כל מה שצריך וישחקו נכון על מנת להשוות, מצד שני לא לתת מתנות להולנד מוצ'ה, הנה, דיברת על מתנות אז אולי בדרך לתת עוד מתנה אחת לפיץ' ג'ים קליין פיץ' ג'ים הוא עדיין נשאר? לא, יוצא החוצה על פי עוזר השופט, זה יהיה של ישראל ג'ים ממוצא סורינמי הם לא מהצחקנים מהמוצא הזה שבעצם משחקים בנבחרת הולנד בן 18 עבר לאייקס לאחרונה מאלקמר אגב לא מעט מהשחקנים פה של הולנד משחקים בקבוצה לא עד גיל 19 אלא עד גיל 21 אפילו חצי ליגת מילואים שנמצאת שם אז מקבלים משחקים משחקנים יותר בוגרים הנה צ'אבי סימוץ עוד מסירה אחת של סימוץ כבר רוצה את התנועה אמגה יגיע לזה אמגה נופל וקרן פשוט מדהים תראה מה זה איזה כניסה איזה פס עומק ותראה כל הזדמנות כל פס עומק של ההולנדים זה ממש ממש מסוכן פשוט פס לעומק מצוין של אונבר הגלישה מצוינת פה לגמרי גלישה אדירה מסתכל רביבו מציל פה מציל פה עוד הכדור להגיע לה על הכדור ראשון, וסימונס הוא זה שילך להנביע את הכדור. מאוד צריך להיזהר מהכניסות העומק של אומגה. תראה, כל כניסה לעומק שלו של בין לבין, המהירות שלו פשוט היא מדהימה. קרן לישראל. קרן להולנד כמובן. הנה סימונס, מגביע. הרחקה של שון אדרי. פעם נופל, פעם נוספת זה נופל אצל. הולנדי, חוץ לישראל, לא הייתה שמה שום עבירה לאונובר. שיר, מה קורה אצל נבחרת ישראל, אצל אופיר חיים אחרי השער הזה? האמת שהיה פה שקט דממה אחרי השער, ממש קיבלו את זה די בשוק, את העובדה שההולנדים כבשו כל כך מהר. ומרב הטענות הגיעו בעיקר לשון אדרי ולעובדה שהם צריכים להיזהר בהגנה, לא לעשות פאולים מיותרים. אופיר חיים חזר לספסל קצת ניסער, לאחר מכן קם. יתעשת ועודד את השחקנים שלו לשחק יותר בקצב, וזה יגיע. תודה. אבל אגב, בינתיים אנחנו רואים את אונובר שנמצא על על הספסל, בינתיים, על הדשא, על הקרקע, והנה ילך הוס, והנה כמובן גם משה סיני. בינתיים אתם בוחרים שחקן מצטיין דרך הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. הנטר בלק פריידי במהדורה מיוחדת כלים שחורים במחירים שלא יחזרו על עצמם הדלקן שכל עצמאי ושכיר חייבים להכיר פמפי, הדלקן האוניברסלי מספר 1 וודקה מונבלן הוודקה הטובה בעולם והנה המשחק שלנו מחודש כדור לישראל אבל יש נבדק יש נבדק שלישית כבר, אופסייד.
פעם שלישית אופסייד, סלימן חייב להיזהר ולשים לב לקו ארבע של שחקנים ההולנדים. עושה את הכניסות האלה מצוין, אבל טיפה להיות מאופק ולצאת החוצה יחד עם שחקני הגנה, ואז לעשות את הכניסה כדי להימנע מאופסייד. דרך אגב, כמה דקות לפני ראינו את השער של ההולנדים. ראית את החומה שלנו? איך התפרקה באמצע? לא ראינו את זה קודם, אבל חבל מאוד. אמגה לצ'אבי סימונס, מנסה להחזיר אמגה, אבל פחות הולך. ארליך. הנה שוב חלד זייד. הפועל באר שבע, יש לו שטח להיכנס לחלד. להרים את הראש, ומחליט למי למסור בסוף. לאחור, ליד הבלם. יונתן לייש. ראו שעון אדרי. שוב לא ראינו נוגע בכדור יותר מדי, זה טל ארצ'ל מהפועל תל אביב, שדווקא היה בדרך כלל מאוד מאוד מעורב. מדהים, אתה רואה איך שאתה הולנדים עם שחקן פחות, שאין להם גם שחקן מחליף, אתה לא יודעים אם הוא יחזור למשחק, כי אנחנו רואים אותו סובל ממש מכאבים בקרסול. לא, לא, יש, ההולנדים כרגע הם 10 שחקנים, כן, הם פחות שחקן. נסי אונובר עדיין מטייל מאחורי השער של ישראל, בדרך אולי לקו האמצע, אם יצליח לחזור, לא ידוע, נעקוב אחרי הדבר הזה. בינתיים, ישראל, עם ההתקפה, אל האמצע, ארצ'ל. לצד השני לכיוונו של רוי רביבו. הוא נשאר אצל רביבו והולכים לאחור. ואצל יונתן לייש. רביבו. שוב כדור לאחור, פחות מדויק. הנה שון אדרי. הולכים לחלד זייד, שהשחקני התקפה של נבחרת ישראל שם כבר עושים את התנועה לתוך הרחבה. בואו נראה איך ישראל מנצלת את זה, לא מנצלת את זה, כדור בחוץ. אנחנו שומעים ברקע את אופיר חיים צועק להם סבלנות, לרווח, לשחק. אונובר עדיין לא נכנס לשחק, והאם בכלל יכול להיכנס לשחק אחרי המכה שהוא חטף? לא נראה לי שתהיה לו בברירה. רואים אותו סובל ממש. מדדה? מדדה, כן, מדדה, בקושי מצליח ללכת. אני רואיתי את הפיזיותרפיסטית של הולנד שטיפלה בו וכבר אין יותר טיפול, אז לא משנה, אין יותר מה לעשות. הגיעת יד לזכותה של ישראל. הוא הולך על הספסל. מדהים, וואו, זה מטורף. אחד מהסיפורים באמת הטורפים שאני נתקלתי בהם. טורף. בחוף של ישראל. אומרת אילי מדמון, הקפטן של נבחרת ישראל. לתוך הרחבה, וזה לא מספיק טוב. נאום מוצ'ה מגיע לזה, גם הוא בסוג של נגיעה ראשונה בכדור. גם עידה, גם עבירה אחרי הניסיון נספר. טוב, אולי זאת הטקטיקה של ישראל, לפצוע אותם? שהם ישחקו פחות? אני אומר את זה כמובן בבטיחות הדעת, כן? נכון, נכון. ניסיון, אבל המספרת הזה של שון אדרי, בום, וואה. תוך הפנים של הובנר. שהובנר יהיה יותר, יהיה בסדר. בינתיים, הזמן רץ. ואוקיי. יורד לחדר ההלבשה, ממש. נעליים, נעליים בידיים שלו, של אונובר, נסי אונובר. נבחרת הולנד נשארת בעשרה שחקנים. פשוט מדהים. זה עוד המון זמן לשחק. עוד המון המון זמן, תשמע, אנחנו כולה דקה, נכנסים לדקה 19 ועם 10 שחקנים. פשוט זה מדהים, באמת איך השחקנים עכשיו יצליחו גם פסיכולוגית ומנטלית ופיזית, באמת איך להחזיק מעמד כל הדקות האלה. זה באמת משהו מוזר ביותר. כמובן, הנבחרת שלנו לא צריכה להתעסק בזה, צריכה עכשיו לנצל את השחקן פחות של הנבחרת ההולנדית, לרווח, לשחק פשוט, לשחק מהר, לעומק, באמת לנצל את השטחים האלה שהם בשחקן יתרון, כדי על מנת לחזור לשוויון פה. תתחיל את התנועה בקו. חתיכת סיפור באמת העניין הזה. אבל תתחיל אותה בקו כדי לך לחזור. בינתיים הרופאה של הנבחרת ההולנדית, היא הסיפור כרגע. שזה נראה עכשיו, הולך להיות לה כמו אימון היום, היום הרבה עבודה על הקווים, בפנים, כן.
כבר קילומטרש. אבל, אתה יודע, אנחנו מדברים על כל הסיפור הזה, אבל אני מסתכל על התוצאה, הם מובילים 1-0. נכון, מובילים 1-0. עשרה שחקנים, בלי שהם קיבלו כרטיס אדום, בגלל פציעה ואין מחליפים. אז הנה אמגה ינסה להגיע לכדור הזה, עדיין כדור בשליטה הולנדית. מול אדרי, אמגה מנסה לעבור, לא מצליח. הנה רביבו, מרים את הראש. רביבו ללייש. אגב, נכנסתי תוך כדי העניינים קצת לדטל חרף, העיתון ההולנדי, זה עוד לא בכותרות שם. הם כרגע מתעסקים כמובן בנבחרת שלהם, הבוגרת, שתנסה היום להפיל המונדיאל. מוצ'ה. כדור קדימה. אין שם הנבדל. לוגסי מצליח להגיע לזה. תאי אבט באמצע. גם אדמון, גם סלמן. ומוצ'ה עם הנגיחה. אבל יש הרחקה של בניטה. חוץ לרביבו. מוצ'ה. האוט של אדום מקבל את הכדור. הולכים הצידה. מצד השני לחלט זייד. תאי עבד רוצה את הכדור, ניסיון להגיע בכל זאת אולי לסלמן, לא מצליחים. וגם לא למדמון. פיץ' ג'ים מצליח להעיף את זה. כדור חוץ לישראל. לייש. מדי פעם יכולים לשמוע קצת ההוראות של אופיר חיים ברקע. רוצה לשחק מהר, ושוב יש עוד 70 דקות למשחק. הולנד בעשרה שחקנים. כן, ההולנדים בעצם מה שהם עושים, גם אין להם ספסל, גם עכשיו שחקן פחות כתוצאה מפציעת שחקן שלהם. אתה רואה איך הם מצופפים, עמידה טקטית נמוכה מאוד כדי להקשות על השחקנים והתקפה שלנו. עד הסוף, עד הסוף! עד הסוף, מנות! עוד ניסיון של מוצ'ה. והנה צ'אבי סימונס מנסה לקחת את הכדור, מצליח לחטוף אותו לרוי רביבו. מגה נמצא באזור שלו, רביבו יגיע. שוב, עושה פעולת הגנה טובה, עוד חוץ. איזה סיפור. פשוט מדהים, אתה יודע עכשיו, אם יכול להיות מטפלים בו שם בחדר הלבשה ובודקים כדי לראות באמת אם הוא יכול להחזור. וכשהוא יחזור יכול להיות זה גם איזשהו חיזוק, כדאי איזה מורל שייתן להם דחיפה ברמה החוקית. הוא יכול לחזור. יכול לחזור. כדור של רוף. רוף עם המסירה קדימה לאמגה, צ'אבי סימונס לא מגיע. מוצ'ה, בניטה, ויונג. וזה מסוכן! הולך החוצה. ארליך כבר ממהר, מחדש משחק. זה לייש. צידה לחלט זייד, יש אחמד סלמן באמצע, תאי עבד רוצה את הכדור, הנה עבד, נכנס לרחבה, תאי עבד, אבל יוצא לקרן, לישראל. ריין עכשיו, אתה תרגיל! ריין עכשיו, אדמון! אדמון! ריין עכשיו לעשות את התרגיל! שאחד ייכנס! ריין עכשיו! שאחד ייכנס, כנס אתה, תשארו שלושה מאחורה! אתה תעמוד! בוא נראה את הקרן של ישראל. מוצ'ר, עם אדמון! מדמון! לא רחוק מדי, מדמון! עוד הרוב, עוד הרוב! נשארו אותה! לאן זה ילך? הוא הקרן של לוגסי, הרבה לבנים בתוך הרחבה, אבל לא מצליח לעבור קו ראשון. זה אצל שון אדרי, מול צ'אבי סימונס, מחזיר לאחור. אילי מדמון, מרים את הראש, הגבה אל האמצע! ובסוף זה בקלות. העיניים של השוער, אצל רובין רופס. רגועה טובה, אבל הנגיחה לא מספיק באמת מסוכנת כדי להניש פה את רוף. שוב אצל צ'אבי סימונס. מסתובב, הקפטן שנבחרת עולה, נותן את זה הצידה. תאי עבד ינסה להגיע, וגם מצליח. חלק זייד. הנה נותן את הכדור זייד, באמצע שאת ארצ'ל, הנה טל. תאי עבד. אל הצד השני לכיוונו של רביבו, מצליח לגעת. לוגסי בא לעזרת חבר לפני שזה יוצא החוצה, לכיוונו של סלמן. מוצ'ה,
כדור בידיים של, ברגליים של נבחרת ישראל. זייד. סלמן רוצה את זה. זייד לאחור, למוצ'ה. ארץ של פעל הכיוון שלו, אבל הולכים דווקא אל הבלמים. שון אדרי. איך רביבו, פעם נוספת אצל הבלם של מכבי חיפה. לייש. שון אדרי כמובן, מכבי תל אביב. לייש ממכבי חיפה. כדור לצד השני. לוגסי, מצליח לעצור את זה. רביבו עכשיו נכנס לתוך הרחבה. כדור של סלמן. מה הוא עושה? נופל, שריקה לעבירה. כדור חופשי בזכותה של נבחרת ישראל. בדיוק מאוד דומה מאוד למצב הנייח ששון אדרי עשה בצד, בצד הראשון עם השער שהופקע. פה אנחנו רואים גם מצב נייח, הזדמנות מצוינת לנבחרת שלנו להשוות. בוא נראה מי ייקח את הכדור אצל נבחרת ישראל. בינתיים רובין רופס מסדר את החומה שלו. גם מדמון נמצא ליד הכדור וגם לוגסי. ראינו אותי להם מדמון במשחקים האחרונים לוקח את הכדורים האלה. כנראה שהוא גם לוקח את הכדור הזה. יש את זה גם בדרך להיות שלו. צריך הרבה טאץ', אתה יודע, הכדור קרוב לקו 16 מטר, לכן צריך הרבה טאץ' במסגרת. אז בואו נראה את נבחרת ישראל, האם תהיה נגיעה קלה ואז ביתה. יש איזו טענה שסימונס לא עומד במקום, אז הנה ארצ'ל יהיה באזור שלו. אבל פה צריך לבעוט לשער, שום דבר אחר. אז הנה בא, לוגסי ומדמון מאחוריו. מי ייקח את הכדור? שריקה כבר הייתה, לוגסי! זה נבלם בחומה. למרות שהחומה קפצה, לא הסתיים. שוב מדמון. אמגה מולו. הולכים לאחור, רביבו עובר יפה מאוד אחד, עכשיו יכול להיכנס אל האמצע. הנה מגיע הדאבל פאס, מדמון לא בנבדל, ועכשיו קרן נוספת. שליטה ישראלית טוטלית במשחק. אתה יודע, הפאס באמת המצוין שהמדמון מצא את עצמו ככה לבד, הוא אפילו לא האמין, הוא חיכה שהכוון איכשהו ירים את הדגל, במקום לעשות את הדברים הרבה יותר מהר, הוא חיכה וחיכה, עד שהגנת הולנד הרחיקה את הכדור, חבל, הזדמנות מצוינת. מה, כרגע אנחנו מחזיקים הרבה את הכדור וצריך להביא תוצאות בהפקעת שערים. קרן לישראל, זה לא טוב, לא ככה, ברוך. ממש לא ככה, הקרנות שלנו בכלל לא עולים. יש שחקנים, או שחקני ההגנה והקישור של ההולנדים מאוד מאוד גבוהים, ובטח לא תוכל להפקיע נגדם עם הרמות כאלה. אנחנו בדקה 28 של המשחק, האמת ראינו ניסיון אחד של ישראל, לא יותר מזה. לבין השער של רופס, וגם בצד ההולנדי, ניסיון אחד, אבל פשוט הוא נכנס על הרשת. מוצ'ה. לוגסי, הפעם בצד ימין, עם חלד זית שנמצא באזור שלו, אבל לוגסי נכנס יותר למרכז. לייש. ראשון אדרי. פעם נוספת, אצל לייש, מתקדם, תאי עבד רוצה את הכדור, אפילו מתחנן אליו, עכשיו גם מקבל. עבד יכול לקחת בעיטה מול סימונס. הנה נועה מוצ'ה. הולכים הצידה ללוגסי, מדמון, רביבו, נקבל את הדאבל, מוצ'ה, זה יפה, הנה נבחרת ישראל עם כמה צירופים יפים, אבל אמגה פשוט מעיף את זה ושון אדרי נותן את זה ללייש ומרגיע. ותראו מי חזר, נאסי אונובר חזר ועוד מעט ייכנס למשחק בחזרה. תשמע, זה ברוך רופא חולים. מדהים. הנה בא הכדור אבל עכשיו של פריד ג'ים. פריד ג'ים שומר את הכדור ברגליים שלו. תכף הוא יקבל גם את האישור להיכנס, שהכדור לא יהיה כל כך באזור. הנה זה תכף יקרה. דקות מספיק ארוכות לנבחרת שלנו באמת היה לנצל את החיסרון של השחקן, באמת להפקיע, לעשות איזה דברים הרבה יותר טובים ממה שהם עשו עד עכשיו, ועכשיו הם מקבלים פה פיצ'ים בפנים, הנה ההולנדים מקבלים פה אחלה חיזוק, רק בריאות. מדהים, אין בעיה אגב, שוב הכל חוקי, כן, ירד לחדר הלבשה, קיבל טיפול, חוזר לשחק, לא הוחלף. כן, אנחנו היינו במשך 13 דקות מול 10 שחקנים, הייתה נגיחה אחת לכיוון, לא יותר מזה.
לא ניצלנו, כי לא, אנחנו לא משחקים נכון, לא מנים את הכדור מהר על הארץ, משחקים כדורים ארוכים מיותרים, שזה פשוט בשביל ההולנדים. לכן גם התוצאה נשארת כרגע. לרביבו, סלמן כבר עושה את התנועה בתוך הרחבה, מקבל את זה לוגסי אל האמצע, תיאבד לא מספיק כדי לקחת ולנגוח את זה, ארצ'ל נופל, עוד עבירה, שוב לנבחרת ישראל, ההולנדים עושים פאולים, ישראל הפעם אולי תצליח לנצל את זה. ועכשיו אפילו ממצב הרבה יותר טוב, אתה רואה ביתה חופשית היא באמצע, צריך אחד שיודע לבעוט, לעבור את החומה, מסגרת, וזה הולך לשער, פשוט במיקום מצוין להפקת שער. די, תקשיבו לי! אתם עושים מה שאני אמרתי! אופיר חיים אומר להם, אתם עושים מה שאני אמרתי, אז בואו נראה אם הם עושים מה שהוא אמר. ומיד נוכל לדעת מי איוון. בכל מקרה, אמור להיות פה גם תוספת זמן בגלל הפציעה והכל. אבל אונובר חזר למשחק. החומה עומדת, השופט מאסטוניה. פרישר שורק, מדמון, ועכשיו תאי עבד, החוצה. רעיון טוב, ביצוע קצת פחות. רעיון טוב, הפיצוע באמת לא טוב. תרגיל נחמד, אבל כמעט זה נמצאים במיקום באמת לביתה חופשית, טובה, מעל החומה. החומה שם התפרקה ביותר קשה לתייבד, אבל ניסיון מעניין. שוב נבחרת הולנד, אנחנו בפעם נוספת נזכיר ב-11 מול 11 עכשיו, שאונובר חזר לסתי המשחק. הנה ההולנדי ממציאה של רייקס, שפשוט מעיף את זה קדימה. אין שם שריקה לעבירה, עוד שיש, עכשיו היא מגיעה, באמת הייתה כאן עבירה. כן, הייתה לאיש נשען על השחקן כמובן. פריץ ג'ין, לאחור להופנר. לא פתוחים מדי, אתם פתוחים מדי. ביונה. אל האמצע, מגיע לאמגה, לא מגיע לאמגה, אבל יש שם שחקנים אחרים שיכולים לקבל את זה. עכשיו דיון. פריץ ג'ין, עוצר על החזה שלו. אל האמצע. אם אמרנו משחק באייקס, יש פה לא מעט שחקנים שמשחקים במחלקת הנוער של אייקס. בלג'ים פעם נוספת, והנה הכדור של אילי מדמון שנופל. אין שריקה לעבירה, הקפצה לרחבה, לייש מצליח לנגוח. סימוץ מנסה לעצור, הולכים לדיום. אתה רואה את ההולנדים מתחילים לשלוט בחזרה, תראה מה שחקן, איזה הבדל ששחקן נכנס. שהיה לנו 13-14 דקות של שליטה ולא ניצלנו שום דבר, ופתאום עכשיו ההולנדים מתחילים לקבל את הביטחון. הוא עדיין במגרש, מנסה סלמן לצאת מזה, עבירה לזכותו. מוסיף שם איזה חצי דחיפה בהמשך אחרי שקיבל מכה בראש. גם הכתף. בינתיים אתם בוחרים בשחקן מצטיין, אולי סלמן בסוף הוא יהיה אחד מהם, בוחרים וזוכים. Every piece is a masterpiece. חדש מבית טורנדו, Mitsubishi Heavy Industries, מערכות המיזוג הטובות בעולם. די קופר, made to be different. Happy Holidays ב-LG, מסקי הולד של LG, במחירי Black Friday, מ-3,990 שקלים. אופיר חיים מסתכל על הספסל שלו, מחפש פתרונות, בינתיים שווי סימונס, לא עם הרבה עבודה. זו הפציעה של סלמן, בין מכה לא נעים. כן, אחת לו על הראש, נגש עם הדשא. כואב, כואב. הובנר מסדר בינתיים את החברים שלו. ג'סטין הובנר, אגב, הוא משחק באנגליה, בוולפס. עוד כמה, שוער האמת הראשון של הקבוצה. דני הובל, ון דה הובל. נסיים בגליץ, כדור קדימה בינתיים, לא מגיע כדור לתאי עבד, אבל דווקא כן, אלי רייקס, אמגה, הסתובב, לא מספיק טוב, ישראל עכשיו צריכה לצאת המתפרצת, תאי עבד, להיכל את זייד. בינתיים זה קצת לאט מדי, רביבו, מה עושה עם הכדור רביבו, אמגה רודף אחריו, וכשבחור 1.95 סנטימטרים, בריא מאוד רודף אחריך ככה, צריך להיזהר ולהיפטר מהכדור מהר מאוד ולמסור אותו טוב. הנה רביבו, מתקדם יפה מאוד. עכשיו רביבו צריך לשחרר, כדור חוץ לזכותה של ישראל.
כדור חוץ, שיר, אני מבין שבספסל של נבחרת ישראל לא כל כך רגוע. ממש לא רגוע, אחמד סלמן כשנפצע הוא עכשיו כבר נכנס, קיבל את הטיפול שהוא היה צריך והוא יכול להמשיך לשחק, אבל אופיר חיים זעם על הספסל שלו, בעיקר על אנשי הצוות, ואמר, ביקשתי שהשחקנים יתחממו הרבה יותר מוקדם, אף שחקן לא יתחמם, ותראו, צרות של השירים, להולנד בכלל אין מחליפים, ואצלנו אף שחקן לא קם להתחמם עד הדקה ה-30, ומהר הוא שלח את דור תורג'מן להתחמם, עכשיו גם אור ישראלוב יתחמם, אבל כרגע הם לא נכנסים. כן, אז בואו נראה מה ישראל עושה. כדור חוצה, חוצה, יהיה של ההולנדים. אופיר חיים מתעצבן, עצבני, רוצה לראות את הנבחרת שלו משחקת קצת יותר טוב. אגב, מי שלא יודע, כן, שוב נזכיר, הולנד היא נבחרת טובה על הנייר הכל, יותר טובה, יותר מוכשרת גם מישראל, אבל בואו ננסה, בכל זאת. אופה, אין שם נבדל, ההזדמנות של נבחרת ישראל, סלמן, הולך עד הסוף, ועכשיו, שוויון! אחת אחת, הנה הוא הגיע, אחמד סלמן! דקה 36, זה בדיוק מה שנבחרת ישראל רצתה, אחת אחת נפלא, גדול, ששובר לגמרי את ההגנה של הולנד. יופי של שחקן, יופי של תנועה לעומק, כניסה שלו בתזמון נכון, כשהוא לא עומד באופסייד, והשבירה המצוינת שלו ימינה, שבעצם מונעת מהשחקן ההגנה של ההולנדים, לקחת ממנו את הכדור, וככה אנחנו משווים, יופי של, יופי של חטיפה, תראה איזה יופי של עומק, שההגנה של ההולנדים לא מוכנה, וסלמה, תראה את הפס הראשון שלו, חותך ימינה, כדי למנוע משחקן ההגנה של ההולנדים, לקחת לו את הכדור, חותך אותו, פס, שטוח, חד, יופי של שעה. רגע, מרים את הראש רגע לפני שהוא בועט לראות איפה השוער, זה מאוד חשוב. יופי של שעה. כן, אחת אחת. ישראל חזרה במשחק, ב-11 מול 11 אגב, ברוך יש לציין. יופי של גול. בואו נראה את ההולנדים יוצאים קדימה פעם נוספת. אמגה. כדור חוץ. שוויון אחת. יופי של גול. פס גדול גם של מדמון, צריך לתת לו את הקרדיט על ה... איזה יופי של גול. האופציה הראשונה שלו ישר לעומק, וזה בעצם תפס את ההולנדים לא מוכנים. וסלמן בשער מצוין. נכון, הנה שוב, עכשיו לוגסי. כבר מתחילים לראות את התנועה של מדמון, גם אחמד סלמן עדיין שם. מה עושה לוגסי, הכל קצת יותר איטי. ארצ'ל מגיע מאחור, הולכים לצד השני לחלד זייד, יש לו עכשיו הרבה זמן לתת כדור טוב לתוך הרחבה, הרבה לבנים שם באמצע, אבל זה דווקא מגיע הובנר. רייקס. פריץ ג'ים נותן את הכדור הצידה. זהו חימנס, כובש השער לזכותה של הולנד. חבי סימונס, ננסה לקחת למוצ'ה, כאן יש הוקלה עבירה בוודאי. על מוצ'ה, על סימונס של מוצ'ה, וגם יש צהוב. אבל כרטיס צהוב מיותר. נועה מוצ'ה עושה את העבירה. סכנה של ממסע מחשדוד. אחד מהמוכשרים שיש בליגה שלנו. נשאר זו תכן שבת צהוב. קאבי סימונס שיחק פעם אחת בבוגרים של פריס סן ז'רמן. ליגת וופה לנוער העונה, ליגת האלופות לנוער, הוא קבע שני שערים בעונה הזו. יש לו גם כבר שני שערים במוקדמות. יש שני משחקים נגד מולדובה ונגד קפריסין. הנה שוב ישראל. מדמון. לצד השני לחלד זייד. היה במחיף תנועה, אוי, זה פס לא טוב, מגיע לפריץ ג'ים, זה מסוכן. אמגה, לא, רביבו מגיע לפניו, יופי של עבודה של רביבו. אבל זה כדור קצת מסוכן. שוב פריץ ג'ים, הולנד מקבלת פה מתנה עם הכדור הזה, זה לא טוב. די יונג, סימונס, הכל התחיל מאותה הרחקה לא טובה של נבחרת ישראל. אין שם נבדל, חימנס לאחור, פעם נוספת זהו פריץ ג'ים. אל תוך הרחבה, הנגיחה הזאת. בידיים של השוער, של ארליך. פשוט הנבחרת שלנו עושה עבודה מצוינת בקטע ההגנתי, אבל מצד שני להרחיק, הם מרחיקים בחזרה לשחקני התקפה של ההולנדים ומביאים על עצמם עוד בעיות, חבל, צריך מאוד להיזהר. ארליך עם הכדור קדימה, יפה מאוד, נועה מוצ'ה.
מצליח להשתלט על זה עכשיו, עוד הטעיה אחת, יש לו את נייט אבד בצד ימין, חלד זייד גם כן נמצא איתו, היום כדור לשחקן של הפועל באר שבע, אבד מתחיל את התנועה, הולכים אל האמצע, סלמן נוצר את זה יפה מאוד על החזה, אבל צריך לקבל את העזרה מהחברים שלו, אז הנה בא ארצ'ל, רביבו מגיע מהצד השני, גם כן מקבל. רביבו מחליט לתת כדור לכיוונו של אבד, וסלמן גם כן נגע עם הראש. כדור של הולנד, אבל רעיון מקורי פעם נוספת. כן, הרבה טובה של רביבו. סלמן איכשהו חשב שטאי מספיק מאופק, והוא נשאר מאחורה כדי לקבל את הכדור, ניסה להוריד לו עם הראש, אבל טאי ניסה גם להיכנס ופספס את הכדור, ההזדמנות הטובה הזאת. אחת אחת, פעם נוספת צריכים לומר, הולנד היא אחת הנבחרות הטובות באירופה בשנתון הזה. הנה נועם מוצ'ה. ולכן כאן תוצאה טובה מאוד בינתיים של ישראל, רגע, הנה זה בא, אולי פעם נוספת, נבדל! נבדל, שאול גאסי. אבל שוב, אנחנו רואים איך נבחרת ישראל מצליחה לשבור את הקווים האלה בהגנה של נבחרת הולנד. סימונס. דרך אגב, אנחנו רואים את שחקן של ההולנדים, אונובר, הוא סובל, סובל, תראו אותו מדעדע. כל נגיעה בכדור, אתה רואה אותו ממש סובל, ככה מחזיק את עצמו. אמצע, אמצע! סימונס, לבד באמצע סימונס, איזה מהירות יש לשחקן הזה. פס לאמגה, רביבו שוב גולש ומציל את נבחרת ישראל, כי אמגה כבר היה על הכדור. קרן. שוט רביבו עושה יופי של עבודה בצד שמאל. תשמע, ולא קל לשמור שחקן ברמה של אמגה, וכרגע עושה זה מצוין. אבל הפסים של סימונס, תראה את זה. פשוט שחקן נהדר, גישה מושלמת. מושלמת, איזה יופי של גליץ'. אתה יודע, ירידות לדשא מסוכנות מאוד במצבים האלה. לקלות זה הופך לפנדל. גליץ' בתוך הרחבה זה באמת אחד הדברים הכי מסוכנים, כי תמיד השחקן התקפה הוא פשוט המהירות, אבל פה עשה זה נקי. ג'אבי סימונס עם כדור הקרן, אולי נראה קרן קצרה. זה בא לתוך הרחבה, הצירה של בניטה, ובסוף נגיעת יד, ובינתיים נועם מוצ'ה פותח מעברים. צריך לחכות קצת תודה לחברים שלו, טאי עבד מגיע לשם, והנה אמגה יורד למטה וחוטף לו. הולך אל השוער, לרופס. אנחנו נמצאים בתוך הארבע דקות האחרונות למחצית הראשונה, תהיה כאן תוספת של לפחות שתי דקות, בגלל כל עניין הפציעות. שים לב להובנר, עדיין מתקדם. שוב אנחנו עם צ'אבי סימונס, מסירה נהדרת, ועכשיו אמגה לא מצליח להשתלט על הכדור הזה. אמגה, שלושה מקיפים אותו, ובסוף גם מצליחים לקחת לו את הכדור, ומזל לישראל שהוא לא הצליח להשתלט על הכדור. מזל גדול מאוד, הוא קיבל כדור מצוין מהובנר, ופס נכון שלו וכידור טוב שלו, היה פשוט מוצא את עצמו באחד על אחד מול ארליך. באמת הזדמנות מסוכנת. זהו זייד, מוצ'ה, ארצ'ל, הולכים הצידה ללוגסי, שומר את הכדור בפנים לוגסי, מצליח גם לעבור, עכשיו צריך לתת מסירה, לא מגיע לסלמן. הנה את הבלימה, פה אין עבירה, המשחק ממשיך, עכשיו פה יש עבירה בהחלט. בא בטענות וגם עכשיו יראה כרטיס צהוב. לא יראה צהוב, הוא בסופו של דבר יונה. אלמוד, אבא באמת. לא היה שום דבר. אבל כאן, כן. אלמוד, אין מה להרים מהם. נוסף, כן. מאחור, שיותר... יותר עברה מהזו של בינואר. רוי, לך תעקוף את מנו, לך. לך תעקוף את מנו, לך. הנה שוב ישראל. כדור של מוצ'ה. אל הרחבה, זה טוב מאוד. אבל לבניטה מצליח להרחיק את הכדור הזה. פעם נוספת. נבחרת ישראל, תראה את רביבו מתקרב. ניסיון לעבר השער, זה מפתיע. השוער לוקח את זה. דקה 44. חימנס מחזיר לאחור להובנר. פריץ ג'ים. כשאני מסתכל על הספסל שלנו, איזה ספסל יש לנו. כל שחקן שייכנס מחצית שנייה. האמת שגם החילופים בדרך כלל של אופיר חיים עד עכשיו בקמפיין הזה, כמעט כל אחד מהם היה בולגיה. והיום הוא צריך את זה יותר מתמיד. כן. הנה שוב הולנד.
היציאה של הובנר, הוא חימנז. נוספת לאחור. נשים לתוך דקה אחרונה במחצית הראשונה, רגע לפני תוספת הזמן. בניטה. הובנר. הולכים הצידה לחימנז. חימנז בנגיעה, כדור חוץ להולנדים. חלד זייד, הפועל באר שבע. מקבל גם את ההזדמנות בהרכב של נבחרת ישראל. וזה יוצא החוצה, מבזבזים את ההזדמנות שלהם. כדור חוץ, ההולנדים אבל בלחץ גבוה. היה בית סלמן, ננסה למסור לו מוצ'ה עברה ג'ים עושה את הפאול עליו. שלוש דקות תוסף הזמן, שלוש דקות תוספות עכשיו. הגיעה כל עניין הפציעות שראינו במחצת הראשונה והעצירות. הולך לכדור לרביבו. נזכיר שתוצאת טקו גם מספיקה להולנדים כדי להבטיח את המקום הראשון מבחינתם. מבחינתם, גם לסיים את המשחק עכשיו ככה, זו תוצאה טובה. נכון, פיץ ג'ים. אל האמצע לצ'אבי סימונס. חימנס. הובנר. כדור טוב לדי יונג. בניטה. סימונס. אינואה, אמגה, חימנס, פיץ ג'ים. שומע את הכדור ברגליים שלו, משתמש פעם נוספת במגן לידו. הולנדים יכולים להניע ככה עוד שעה. אבל הנה עכשיו מנסים לעשות משהו יותר התקפי. יוצא החוצה. לא מגיע אל היעד לרייקס. הזדמנות נוספת רגע לפני המחצית לבחור שחקן מצטיין, אתם בוחרים וזוכים. שעוני קבלו מילאנו. Your time is priceless. קבלו מילאנו. להשיג בחנויות הנבחרות. לרוכשים ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG מגיע שלושה חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. הנטר בלק פריידיי במהדורה מיוחדת. כלים שחורים במחירים שלא יחזרו על עצמם. כדור קדימה. לא מספיק מדויק, ארצ'ל שם את הראש, מוצ'ה. סימונס מאחור בעבירה, אבל מוצ'ה שומר את היתרון אצלו. תאיה בית ינסה להגיע לכדור הזה. לא מצליח. תאיה בית פחות משמעותי במחצית הזו מבדרך כלל. וצ'אבי סימונס, תראה את המהירות של הבחור הזה, סימונס. אמגה נמצא לבד, כדור גדול שהוא מקבל. אמגה אל הרשת, 2-1 הולנד. ככה עושים את זה מושלם, סימונס טס קדימה ומגה כל כך נהנה כשיש לך קשר כזה מאחורה. 2-1. פשוט מדהים, פשוט מדהים. אתה רואה דקה 47 וחצי, חצי דקה לסיום המחצית לאחר תוספת זמן. במקום השחקני הנבחרת שלנו יעמדו במקום, יישחקו חכם, ניסו לצאת להתקפה מתפרצת שלו, פשוט משאירים את כל השחקנים המצוינים של השחקנים ההולנדים בהתקפה מתפרצת אחת במעבר מצוין של סימונס פה. פשוט תראה איזה כוח מתפרץ יש לו, פשוט מדהים. אבל איזה מסירות, תראה איזה מסירות, נותן פס למגה פה שעושה צ'יפ מעל ארליך ומפקיע שער. חבל מאוד, תראה דקה 48 לאחר בתוספת זמן קבל גול, זה חוסר אחריות. כן, 2-1 לנבחרת הולנד. צ'אבי סימונס מבשל ומרוקד, החבר'ה מבסוטים, קורונה לא קורונה. הם בינתיים ראשונים לגמרי בבית בדרך לשלב העילית. האיש הזה, השחקן הזה, אתם תזכרו את המראה שלו, את הרגליים שלו. נכון, היו כמה בעיות משמעת כבר, עניינים של בעיות במלון, אבל בכל מקרה, 2-1 להולנד. נשאיר שחקנים כאלה ברמה כזאת, ככה לבד. וואה, מה מנסה אבל לעשות כאן? סיום המחצית הראשונה, הולנד 2, ישראל 1, גול ממש רגע לפני השריקה מהבישול של צ'אבי סימונס, הקפטן של נבחרת הולנד. ישראל יורדת,
בפיגור. שבתם אלינו, אנחנו לקראת פתיחתה של המחצית השנייה 2-1 לזכותה של הולנד על ישראל, והנה חילופים תכף אצל נבחרת ישראל. שיר, ספרי לנו. נועם מוצ'בט היה בדיצור, במקומם יכנסו עומר סניור ואוסקר גלוך, שני שחקנים עם סיפור מעניין, גם עומר סניור וגם אוסקר גלוך הועלו, שלושתנו מכירים את זה היטב, לקבוצת הנוער, כשהם עוד היו בגיל נערים א', שחקנים מאוד מוכשרים, תולים בהם הרבה תקוות, גם בהפועל תל אביב וגם במכבי תל אביב. בנבחרת ישראל מבינים שנבחרת הולנד היא חזקה, עם מחליפים ובלי מחליפים יהיה קשה לנצח אותה, אבל בכל זאת, אופיר חיים פתח עם השניים על הספסל כדי לרענן קצת את הסגל, את השחקנים ששיחקו שני משחקים בשבוע האחרון, ולכן הם עכשיו עולים מהספסל. מבחינת קהל, הרבה יותר ממה שהיה פה בשבוע שעבר, 747 אוהדים הגיעו לכאן בשני הצדדים, גם שחקנים במועדונים מטוברוק ונתניה וגם ילדים מנבחרת האקדמיה. תודה רבה. כן, אנחנו שמחים לראות פה קהל בהחלט ביצענו בנתניה. אגב, אחלה דשא. בינתיים מצליח לעמוד בזה ועוד מעט תיכנס להמשך שזרוע חורף. אין הרי משחקים בליגה בסוף השבוע הקרוב, ברוך. כן, כן. כמו כל הליגה, כל המגרשים בשזרוע. אחלה מגרש. אבל לא היה חורף באמת, זה העניין. לא היה חורף, ברוך. מחכים לגשם, מחכים לגשם. אמרו לי שבסוף שבוע הוא יבוא. נאמרו לי. בוא נראה אם זה באמת יקרה. ג'אבי סימונס מסדר שיער קצת, פיץ ג'ים גם כן, עד עכשיו זה נראה טוב עבור הנבחרת ההולנדית. סניור שנכנס, בהחלט שחקן התקפי, אוסקר גלוך, בהחלט שחקן התקפי. בואו נראה את השינוי שהם מביאים לנבחרת שלנו. אולי שני השחקנים הכי מוכשרים בליגת הנוער שלנו, טובים, התקפיים, שיודעים להפקיע שערים, באמת הם צריכים אותם היום בדקות ה... מחצית השנייה. מחצית השנייה יצאה לדרך עם נבחרת ישראל 1, הולנד 2, המשחק האחרון בשלב הבתים המוקדם למוקדמות אליפות אירופה בדרך לשלב העילית. שתי הנבחרות יהיו שם. השאלה מי תהיה ראשונה ויהיה לה דירוג קצת יותר טוב לקראת המשך הקמפיין. הנה טל ארצ'ל, בהנעת הכדור של נבחרת ישראל 2-1. מקווה שנראה פה נבחרת עודים שמנסה. נזכיר שוב למי שיצטרף אלינו מאוחר, נבחרת הולנד את המשחק הזה פתחה ללא שום שחקן מחליף על הספסל. אפס שחקנים בגלל ענייני קורונה, אז שחקנים שם לא רצו להיבדק כדי לא להימצא חיוביים ולהישאר כאן בארץ בעשרה ימים, כי יש להם כבר שני חיוביים בצוות האימון שלהם, כולל המאמן הראשי אגב שלא נמצא כאן, והעוזר שלו בין זה שמנהל את המשחק. אז בלי מחליפים, הוא הייתה אפילו פציעה אחת בנבחרת ישראל, למשך 13 דקות הייתה בשחקן אחד יותר על המגרש. הנה כדור של רופס, איתה שלו קדימה, מגיע לאמגה פשוט לבד לגמרי, לא מגיע לרייקס, אבל מגיע לאיש הזה צ'אבי סימונס שתמיד עושה צרות לנבחרת ישראל. סימונס נופל, תהיה עבירה כאן. זה פשוט מדהים, כל פעם שהוא מקבל את הכדור וכדרר אותו, זה כאילו שתיים שלו צעדים לפני השחקנים שלנו. פשוט מדהים, איזה כוח מתפרץ יש לו. וואו. כן. צ'אבי סימונס, כבר היום אגב, באמת עכשיו לאחד הכישרונות הגדולים ביותר שיש בעולם הכדורגל, בן 18. אגב, בינתיים בפריס סן ז'רמן הוא לא מקבל יותר מדי דקות, אבל זה גם הגיוני, כי אין הרבה מקום שם. מה שיש שם, איך הוא יקבל הזדמנות? זאת אחת הסיבות אולי שכנראה הוא הולך לעזוב בפריס סן ז'רמן. לפי הדיווחים של פבריציו רומנו דרך השפעה הברות. הנה ההגבהה של צ'אבי סימונס. הניחה פעם אחת, זה עדיין לא הסתיים בתוך הרחבה. בניטה. מה הוא עושה מול חאלד זייד? מחזירים לאחור. כדור אל האמצע של חימנס. אמגה. רייקס מנסה להוריד, לא שוב אמגה. זה לא נגמר, חימנס מכניס את הכדור אל האמצע, הנגיחה הזאת בסופו של דבר של לוגסי, שוב צ'אבי סימונס, דאבל פס מדהים, סימונס לוקח בעיטה וזה נבלם. הובנר, תראה איפה נמצא הבלם שלהם, הובנר! זה פוגע באחד השחקנים שם בצבע שחור שחור מדהים, תראה איפה הבלם משחק. כן, כן, למעלה. כמו כנף. למה לא? אין אפשר. שוב הולנד, בניטה, הולכים לאמגה, לבד, אף אחד לא מקיף אותו. חאלד זייד ינסה לעצור אותו, אבל חימנס תכף יבוא לעזור. אמגה, הוא נגיע שם לא טובה בתוך הרחבה, וזה מסוכן. אבל למזלנו, נאסי אונובר, הוא עדיין פצוע. בקושי מצליח לעמוד על הרגל, וכמעט גם יפקע לנו את השער השלישי. כן. פתיחה בינתיים הולנדית למחצית השנייה. הרגע השחקנים שלנו לא נכנסו למחצית, פשוט הם באלם משום מה, כשההולנדים פשוט שולטים ומחזיקים את הכדור יותר.
דקות ראשונות בינתיים. בואו נראה איך זה מתפתח. לייש, כדור אל האמצע. עילות כדור, במסוכן, צ'אבי סימונס לבד, עדיין צ'אבי סימונס, עובר עוד אחד. סימונס מניף את הרגל ונבלם. כשהכדור אצלו ברגל, מדהים. זה באמת כיף לראות את זה. לוגסי. מה עושה לוגסי? לאחור, לאוסקר גלוך. הנה המסירה קדימה של אוסקר גלוך, בינתיים עוזר השופט, עכשיו מניף את הדגל, נבדל של עומר סניור, דורי של ההולנדים. ניסיון כניסה לעומק טוב של עומר סניור, מהפס עד שגלוך נתן לו את הפס, הוא כבר נכנס לאופסייד, אבל אלה התנות שהשחקני התקפה שלנו צריכים לעשות, בין לבין, בין הבלם להגנה, אז אפשר להגיע להזדמנות הרבה יותר טובות. קדימה של רופס, לכיוונו של אמגה, והבחור הגבוה לוקח, ארצ'ל, שיר את זה יפה מאוד, וחל את זייד. הנה מגיע סניור, זייד עכשיו מצטרף להתקפה, זייד ננסה להגיע וגם מצליח, זה יכול להיות טוב עבור נבחרת ישראל, זייד אל המרכז, אבל לידיים של השוער, יפה מאוד, פריצה טובה של חלד. יופי של פריצה, יופי של תנועה, זייד נתן גם פס רוחב מצוין, אבל אף אחד לא היה שחקן חלק מההתקפי שלנו, אם זה סלמן והשחקן הכנפיים מספיק קרובים כדי להפקיע שעה. פייץ ג'ימי ממסירה לבניטה, כדור קדימה לעבור של צ'אבי סימונס. אין נעל על הרגל, אין נעל על הרגל. איבד את הנעל צ'אבי סימונס. תשמע, אני יודע שחיפשו הרבה לעשות תמונות איתו אוהדים ישראלים מצ'אבי סימונס. אז גם הסקאות אפשר לקחת, לא? נעליים? כן. מה נוספת? אמגה, בניטה, פיץ ג'ים. אמגה בא ממש כמו קשר אחורי לקבל. זה הולך אליו. פשוט מה שאני אוהב באמת להיות את שחקני הולנד, החילופי מקומות ביניהם, האחריות שלהם בעיבוד כדור, החזרה למקום בקטע ברגע שהם מאבדים את הכדור כקבוצה, פשוט מדהים, אתה רואה, הכנף יכול למצוא את עצמו פתאום מתחת לחלוץ, או בא לקו ההגנה לקבל את הכדור, מצד שני בלם פתאום אנחנו מוצאים אותו בחלק ההתקפי, הם עושים הרבה חילופי מקומות, מצד שני הם מאוד אחראים גם לחזור להגנה. פעם נוספת זהו פיץ ג'ים, כדור הולך אליו. מסירה שמגיעה לאמגה, ראית אמנובה ממש לא יכול לגעת בכדור בכלל. פשוט מדהים, קודם כל להצדיע לו שהוא פשוט... שהוא למגרש, כן, מקריב את עצמו. מוצא למגרש של הקבוצה שלו. אבל בואו נראה את נבחרת ישראל עם הכדור הזה, לא מגיע בסוף ללוגסי. בניטה, הצליח לעבור אותו. הוא בניטה, עובר גם את אוסקר גלוך. זה המגן הימני של נבחרת הולנד. בניטה, עבירה זה גם יהיה צהוב, בוודאי. ארצ'ל עושה את הפאול. והנה עוד דחיפה ועוד אחת. האמת שארצ'ל, צ'אבי סימונס בא, מה שנקרא, למחות. ארצ'ל מקבל את הכרטיס הצהוב. פשוט מדהים, המגן הימני פשוט עולה למעלה, בניטה מוצא את עצמו, פורץ כמו כנף, נכנס בין לבין גם באמצע, במעברים, כשאף שחקן קישור לא נמצא שם אצלנו. פשוט חבל. ווילי רוטנשטיינר הגיע לראות את הנוער של נבחרת ישראל, האם יצא לו עוד לאמן פה את מישהו מהם? שאלה טובה, נקבל תשובות על זה לדעתי בהמשך. כדור חופשי לנבחרת הולנד. אתם בינתיים הבוחרים, שחקן מצטיין דרך הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, יש פרסים. הטקטיקה המנצחת היא לעבור למיטב דאש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל. טורנדו VRF וטורנדו VRF בוקס אינברטר, בשילוב מדחס מתוצרת מיצובישי יפן. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. קולקציית החורף הרשמית של פילה ומכבי תל אביב, עכשיו בחנויות. פילה, Change the Game. הנה הכדור שעולה למעלה, זה מסוכן, וזה כמעט נכנס אל הרשת. רגע, זה לא הסתיים, עכשיו זה יהיה ברשת, גם לא! פעם נוספת, עבירה בפנדל, לזכותם של ההולנדים. עבירה של רוי רביבו בתוך הרחבה, שופט שורק. פשוט מדהים, פשוט מדהים, עד את הטעויות
זה התחיל בשחקן ההגנה, תראה איזה טעויות, פשוט כל שחקן הולנדי שם לבד, ארליך, ממשיך בארליך, לא הבנתי מה הוא מנסה לעשות, הדף איזה פנימה, מקום לא ציעים כבר לא ציע החוצה, ורביבו. הצליחו לבלום את זה, העניין שרביבו פשוט בעד בשחקן בטעות, וזה פנדל. אבל לא הבנתי באמת הזינוק של ארליך, לקחת את הכדור, תוציא את הכדור החוצה, איך אתה עודף כלפי פנים ולא כלפי חוץ. פנדל ההולנדים, דקה 54. מי אם לא צ'אבי סימונס? זה שלוקח. כמו הוא רוצה להפקיע את השער השלישי שלו במקדמות. הנה סימונס, מול ארליך. סימונס, אל הרשת פנימה. 3-1 להולנד בדקה 54. צ'אבי סימונס, הכוכב הגדול של הולנד. שם את השלישי. ממשיכים לרקוד הולנדים. נראה את כל הילדים שם רצים אליו, רוצים להצטלם איתו, הם מבינים איזה אושיית, איזה אושיית אינסטגרם, כדורגלן. תראה, כולם עם התמונות. וואו. שאתה מדהים, הילדים. אני לא יודע אם קריסטיאנו רונלדו או מסי היו מגיעים לכאן, זה היה ככה. פשוט מדהים, אבל תהיה כמה טעויות, טעות אחרי טעות, פשוט נותנים פה מתנה להולנד. חבל מאוד, חבל. 3-1 לנבחרת הולנד, צ'אבי סימונס. אגב, שלא תחשוב שהוא לא הלך בכוונה אל הקהל, ככה הוא יודע את העבודה, הוא מבין את זה. יודע את העבודה, מבין. מה זה, איזה אטרף, איזה יופי. פשוט מדהים. נפלא, כיף לראות את הדבר הזה. צ'אבי סימונס, לא סתם הוא מיוצא כבר על ידי מינו ריולה, לסוכן העל. עוד איזה סוכן. כן, אבל הנה נבחרת ישראל מאוד עם עוד חילופים, כאן צפרולסקי תכף ייכנס, אני רואה את הארצ'ל, מי שעשה את הפאול, הוא זה שיוצא. שיר, תשלימי לנו את שאר החילופים. כן, אז ראינו את החילוף של ארצ'ל, וגם אריאל אוגסי יצא ובמקומו ייכנס דור תורג'מן. דור תורג'מן גם זכה לשלט פה מהקהל עוד מהחימום, תביא לי את החולצה שלך, בטח זה יעלה שוב. שני השחקנים האלה שאנחנו רגילים שהם פותחים בדרך כלל, גם אליה מהפועל תל אביב וגם תורג'מן, שחקן ביתר תל אביב, אחד משלושת שחקני הקבוצות הבוגרות שנמצא כאן בסגל של אופיר חיים, נכנסו עכשיו וינסו להפוך את התוצאה. הלוואי, הלוואי. אז בואו נראה מה נבחרת ישראל באמת תעשה, רק בלי טעויות בהגנה. זה דווקא חוזר פעם נוספת תורג'מן, אבל איזה יופי של כדור, איך לקח לו את זה בינואה בקלות, ומיד כדור קדימה. עבירה, עבירות האלה פשוט מיותרות, ממש מיותרות. כן, אין מה לעשות עבירה, תהיה עציב, תנסה לחטוף את הכדור, לא הצלחת, אין מה לעשות את המשחק. עכשיו כל דקה שהכדור והמשחק נעצר, זה פה אוויר ועוד חמצן להולנדים. כדור מצל רופס. נבחרת ישראל מנסה לקחת את הכדור, פה גם כן זהירות, גלישה מסוכנת. פשוט מדהים, תראה הבלם, איך הם יוצאים מהגנה להתקפה במעברים האלה. איזה כיף, תענוג לעיניים. ו... חלד זיין מנסה לעצור. זייד מול רייקס. הולכים לאחור. עד חימנס. אל האמצע. פיץ ג'ים. הם מניעים את הכדור, הם נהנים מזה, לגמרי. רופס, פעם נוספת. בינואה. יוצא הכדור החוצה. מה עוד נבחרת ישראל באמת עוד יכולה להציע כאן במשחק? מה היא עוד יכולה לשנות? בעיקר אולי את הגישה קצת יותר. לגמרי את הגישה, את האחריות שלהם. כמו לקבל, אתה יודע, לקבל שער דקה 47 בתוספת זמן. זה דברים שאסורים, שאסורים שיקרו. וזה באמת משהו שאנחנו חייבים לשפר אותו. רגע, אני ישראל מנסה משהו למסירה הזאת פחות מדויקת. יופי של עבודה של קנצפולסקי בניסיון החטיפה. אבל גם להולנדים יש קשרים אחורים שיעשו את זה. סימונס. בואו נראה את היציאה שלהם עם חימנס פעם נוספת. הולכים להובנר. יציאה שלו, מנסה לעבור. ונבחרת ישראל לוקחת. קנצפולסקי, אילי מדמון. הוא סניור, הצד השני דור תורג'מן פנוי לגמרי, סניור, ו... יציאה טובה, בינואה פעם טוב.
תורג'מן מסתובב, סירה שלו הולכת לרוי רביבו, מרים את הראש, אבל זה מאמן את השוער, לא יותר מזה. וכבר יציאה בצד השני, חימנס, הוא מבין שאף אחד לא בא לקבל, אז עוצרים, רוצה, כן, מייטים את המשחק, מחזיקים את הכדור, הם יודעים להחזיק את הכדור. פשוט שחקנים, השחקנים שלנו נותנים, תראה איזה מרווחים הם נותנים, אף אחד לא לוחץ לשחקנים, במיוחד שיודע את היכולות שלהם. עובר אחד אמגה, די בקלות, אבל יש עבירה. עם היד הוא עשה את הפאול, ובא להתלונן, גם לא נותן את הכדור, שופט צריך אולי קצת יותר מהזרה. אליהם קנציפוסקי קיבל שם איזושהי מכה, אבל הוא בסדר. טוב, בדיוק דיברת, שאלת אותי מה אנחנו צריכים לשפר, אם זה בגישה, אם זה בלחץ. כששחקנים, שחקני ההולנדים מקבלים את הכדור, אנחנו חייבים גם את השחקנים שלנו צמודים אליהם ולא נותנים להם להסתובב עם הפנים, כי כשהם מסתובבים עם הפנים, אתה רואה את, האיכויות של מגה, אתה רואה את האיכויות של סימונס, ואת זה צריך למנוע, וכדי למנוע צריך לשחק מאוד צפוף הגנתית ולרווח תקפית. אגב, אתה יודע, אנחנו מדברים על נבחרת הולנד שרוצה את המקום הראשון פה בבית ובדרך להשיג אותו. הולנד היום הבוגרת בקמפיין מוקדמות מונדיאל מסיימת את זה נגד נורווגיה בבית, שהיא מנצחת והיא מבטיחה לה את המקום הראשון ואת הכרטיס לקטר. אגב, עוד בקונסטלציה היום, אם היא תפסיד בבית יכולה אפילו לסיים לא בפלייאוף, כי טורקיה רודפת אחריה, גם נורווגיה שם בתוך כל הקלחת. שוב אנחנו עם נבחרת ישראל, זה כמובן אצלנו בשידור ישיר בחמש לייב עם ערוץ הקיבוץ, גם מאחל מרבע לעשר עם שבעה משחקים היום. הנה פעם נוספת די יונג, לא מצליח להעביר מסירה, כדור יוצא החוצה. זהו קלן פיצג'ים, ממוצא סורינמי. פיצג'ים עבר לאייקס לאחרונה מאלקמר, אגב הוא כבר הוזמן לסגל של אריק טנהך והיה בו, אבל עדיין לא שיחק משחק רשמי בבוגרים של אייקס. אבל תהיה בטוח שזה יקרה. זה יקרה, לא בשביל זה, ברור שזה, בגלל זה גם הוא עבר לאייקס, בטוח שגם יקבל את ההזדמנות שלו בבוגרים. חימנס, פעם נוספת פיצג'ים לאחור להובנר, צ'אבי סימונס, רייקס נותן את כדור, לא היה שם נבדל, חימנס, פס נהדר, עם עוד אחד ונבלם, נבלם אונובר הפצוע, שמראה לנו שהוא כבר לא כך פצוע, שוט עומד באמצע, מקבל, הוא פצוע והוא מוצא את עצמו גם לבד כל הזמן. היום עכשיו יש שחקן של הולנד שנמצא על הדשא, זה הוא אמגה, הנה הוצאת הכדור החוצה, עכשיו יהיה אפשר לטפל באמגה. אמרנו שהרופא היום של הולנד עובדת קשה, לא? כן. השופט מגיע לראות מה קורה איתו. אספר לכם שוב על הבחור הזה, על אימנואל אמגה. נולד לאבא מטוגו ואמא מניגריה, מספרטה רוטרדם. הוא כבר אבל לגמרי די קבוע בבוגרים של ספרטה רוטרדם. יש לו שני שערים בליגה ההולנדית הראשונה כשאנחנו רואים פה את העבירה הזו. כבר בשנה שעברה בגיל 17 הוא ערך את הבחורה שלו בבוגרים, כן? מדהים. בינתיים, בוחרים שחקן מצטיין, אולי בסוף המגה זה יהיה. דרך הפייסבוק מסנג'ר אתם בוחרים וזוכים. קולקציית החורף הרשמית של פילה ומכבי תל אביב עכשיו בחנויות. פילה, צ'יינג' דה גיים. קונים באייס יחידת חצר אברסט, העמידה למזג אוויר קיצוני, ומקבלים 500 שקלים לקניות באייס. הספורט שלכם ייראה אחרת עם השעון החכם של סונטו. סונטו 7, עכשיו בנובמבר סייל. אז מגה כבר על הרגליים ועוד מעט יחזור לשחק. וכמה הוא גבוה. איזה גובה, תשמע איך הוא בנוי, פשוט זה מדהים. כן, אבל ההולנדים באופן כללי נחשבים עם מאוד גבוה. נכון שהגנים שלו הם יותר גנים אפריקאים, אמרנו, אבא מטוגו, אמא מניגריה. אבל גם שם יש בחורים מאוד גבוהים. הוא קדימה, בניטה, לא מדייק במסירה, זה יהיה של ישראל. רביבו. מדמון, פעם נוספת יקבל את הכדור, אליהם קנצפולסקי היה לידו. עם אלייש
להתקדם. סליחה לצייד, עכשיו צריך להיזהר מהנבדל. סניור, אין שם נבדל שלו. מול חימנס, סניור אבל מנסה לעבור שניים, וזה קצת יותר קשה. ותראית כבר את היציאה, לאמגה, מסירה אליו. חימנס, פעם נוספת, לאחור. אם הייתם את הקצב, את המשחק, משחקים חכם מאוד. רופס. כדור קדימה. איזה השתלטות על החזה. אבל תראה במעברים, תראה איזה בטן באמצע. פשוט לבד, אין אף שחקן, אין אף קישור. כדי באמת למנוע ולעצור את ההתקפות האלה. מדהים. ג'ים פיץ. אמגה. נבלם. אבל זה מגיע לסימונס. ואנחנו תמיד ראינו צרות כשזה מגיע אליו. ננסה להציל את זה, אבל לא מצליח דור תורג'מן. כדור חוץ להולנדים. יש עוד הרבה זמן לשחק, ברוך. יש המון המון זמן, אבל יש בעיה מאוד גדולה. לא יודע, אני מאוד מקווה שאופיר חיים רואה את זה. את המרווחים בין ההגנה להתקפה, ויש לנו בטן מאוד גדולה באמצע, ששם בעצם ההולנדים שולטים, יוצאים להתקפות מעבר. כתוצאה מזה גם הובקע השערים שלהם שהובקעו נגדם. שוב הנגיעה הזאת, ודי יונג, מה עושה? תן אל שחקן על הבלם שלו, ביונה, אל הרחבה. ישראל מצליחה להרחיק פעם אחת. תורג'מן ינסה להגיע לזה, יש רכה לעבירה. שוב עבירה מיותרת, עם דחיפה. פשוט מיותר, אבל אתה מבין למה זה קורה. אתה רואה כשהם מרימים, מקבים את הכדור, הקוד כדור שניתז, שחקן שלהם צמוד מאוד וקרוב מאוד לשחקן שלנו, וככה הם לא נותנים לו את המרווח, הם לוקחים את הכדור בחזרה. מנגד, אנחנו לא נותנים, אנחנו לא קרובים, אנחנו לא צפופים, נותנים להם את המרווחים פשוט לעשות עלינו גל אחרי גל של התקפות. לתוך הרחבה, ועוד אחד! 4-1 לנבחרת הולנד! בקלות זה הולך פנימה אל הרשת מפדה דה יונג ששם את זה בפנים, וההולנדים הם לגמרי יהיו במקום הראשון בסיום שלב הבתים הזה. פדה דה יונג עושה 4-1. פשוט מדהים. לא עלינו למחצית בכלל, כאילו השחקנים נכנסו למחצית, ירדו. השער הזה שהופקה נגדנו דקה 47 בתוספת זמן, פשוט גמר אותנו מנטלית, והשחקנים, תראה איך זה פשוט הזה, כולם מסתכלים, צופים, מסתכלים על הכדור, ואף אחד לא רואה את התנועה מקו של, את התנועה שלו שנכנס בין לבין של יונג, והרמה פשוט מצוינת של דיונג, של סימונס כמובן. דיונג רק לבוא ולדחוף עם השפיץ של הנעל, כמו שאומרים, מפקיע השער ומעלה את הקבוצה שלו. איי איי איי, מה עובר בראש של אופיר חיים? לא את זה הוא רצה לראות, זה בטוח. בטח, לא שאתה מצחק מול נבחרת שעם 11 שחקנים ללא מחליפים, שאתה עושה 4 חילופים שנכנסים טריים ולא נכנסו למשחק, וכשאתה נראה ככה, אז ההולנדים גם יודעים להניש. כן, שוב אני אומר, נבחרת הולנד היא באמת נבחרת רמה גבוהה, מהרמות הגבוהות של אירופה. נכון. אם ישראל הייתה מצליחה לנצח אותה, זו באמת הייתה הפתעה. לא שעושים פה הנחה, כי אף אחד לא רוצה לראות תבוסה. אף אחד לא חושב שזה צריך להגיע למקומות הללו. אבל אנחנו באמת רואים נבחרת מצוינת. אבל הנה עכשיו אומר סניור, נתקדם את הכדור לסלמן, אבל גלישה מדהימה. עבירה פה. וזה מרגיז את שווי סימונס, שמאוד עצבני על העבירות האלה, והנה גם צהוב. לקנצפוצקי וגם סימונס. ממשיך להיות עצבני. אתה רוצה הסברים מהשופט? ככה זה, כשאתה איש לעצור אותו, אז... כן, זה מאוד מעצבן, כמובן לעצור ככה, התקפה מתפרצת מהירה, בתפיסת חולצה או בחיבוק, כמו שקנצפולסקי עשה כאן. אבל הוא עשה טוב, הוא עשה טוב כדי למאמנו לצאת על התקפה מתפרצת. כן, איפה הוא, אה? ממש איפון. ממש איפון שם לקח אותו. כן, אז זה כרטיס צהוב גם לדור תורג'מן. אחרי כל המאבק הקטנטן הזה ועוד כמה מילים שם, בסוף שני כרטיסים צהובים לנבחרת ישראל, ובינתיים זה גם 4-1 להולנדים. עכשיו בכלל אין להם למה לראות, נכון?
לגמרי, עכשיו הם גם יכולים לשחק ששחקן אחד יכול לעשות לעצמו לצאת כנראה בתוצאה הזאת. תשמע, לצערי, באמת, אתה רואה את האיכויות, את הרמות, המשחק של ההולנדים, אין כשהכדור אצלם ואין כשהכדור שמאבדים אותו, אתה רואה את ההבדלים בינם, בינינו לבינם, דברים שאנחנו צריכים רק ללמוד ולהפנים ולהביא את זה גם על המגרש. כדור ארוך יגיע לרוי רביבו. לייש, אגב, באופן חיים אני מסתכל על הספסל, אין לו באמת עוד באופציות, הוא קלומטי אולי להתקפה, יש לו דיוק שחקני הגנה שם. סטב למקין עדיין, סטב למקין עדיין לא בריא במאת האחוזים, ישראל, אילי תומר. הוא הכניס את כל הרבעת השחקני התקפה אולי הכי טובים שיש לו, שהיו לו על הספסל. כן. את השינויים אופיר בהחלט ניסה לעשות, עוד בשלב מוקדם יותר. בסופו של דבר אני חושב שההבדל בינו לבין הולנד פה, הניצחון שהם מנצחים אותנו פה בבטן, בלב. רגע, הנה עוד בטן שקיבלת שם באמצע, סימונס עם הנגיעה, זה מגיע אל השוער. המון המון איבודי כדור, אתה רואה בחלק ההגנתי והקישור שלנו, והם ניצחו אותנו, קבוצה שמנצחת אותך בבטן, בלב. לא נגמר, ברוך, עוד לא נגמר. כמובן, לא נגמר, אני תמיד מאמין שהכל אפשרי, אבל כשקבוצה היא שולטת יותר טוב באמצע, אז גם התוצאות נראות אחרות. פיץ ג'ין, לחימנס, כדור קדימה לאונובר. מצליח למסור את המסירה, שהוא פיץ ג'ין. החליף מסירות עם חימנס, מנסה בין שניים לעבור, מה עושה מול חלד זייד, צריך לקבל את העזרה, מקבל מאונובר. והנה צ'אבי סימונס. פשוט מחכים, מלווים, אתה יודע, לא לוחצים כדי לחטוף את הכדור. תומר סניור מנסה וגם מצליח לקחת, סניור יש לו הרבה כוח לפריצה, לא היה שם נבדל, אבל סלמן לכדור הזה לא יכול להגיע, וזה הולך אל השוער, לרופס, השוער ההולנדי. די יונג הוא הצידה, פיצ'ים בינואה לבניטה. הובנר. ארוך לעברו של אמגה. ננסה להגיע לזה, אבל היה חזק מדי. עוד 20 דקות לפנינו. 4-1 לנבחרת הולנד. הם יכולים בהחלט לקחת את המשחק נהדר ולהזכיר שוב. בלי אף שחקן מחליף. בלי אף מחליף, כן. אין אף אחד על הספסל. פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בדבר הזה. אבל זה בסדר. הם יחיו עם זה כמו שצריך כרגע. דור תורג'מן לא מצליח להשתלט על זה. רביבו. כדור ארוך, לבו של סניור, לא מגיע אליו. בינואה, הנה מגיעה חטיפה. לא, נדע שם נגיעת יד, אבל אין שריקה. כדור של ישראל, גלוך מנסה משהו. גם אילי מדמון מנסה להכניס את הכדור גם או לסניור או לגלוך. אבל בסוף אתם רואים לבד מי לוקח את הכדור, נכון? עברה, של אוסקר גלוך. בציפורניים, בשיניים, לנסות לקחת את הכדור, אבל שופט קרוב ושורק. דקה 73, 4-1 להולנד. הנה בניטה. אתה יודע, אולי זה גם דווקא מרגיע איפשהו ברוך את השחקנים שלו, שהם יודעים שאף אחד לא יכול להחליף אותם, גם אם הם לא טובים, אין מחליפים! אתה יודע שאתה משחק, לפעמים דקות שאתה לא טוב, אתה מסתכל ככה בעיניים של המאמן, כן, שלא יחליף אותך, פה הם רגועים בקטע הזה, ועדיין הם עושים משחק מצוין. משחק טוב, כן. ישראל הצליחה לחזור לאחת-אחת, אפילו קרה קצת יותר תעוזה אפילו משם, אבל לא, והנה צ'אבי סימונס, כולם רוצים את החולצה שלו, של צ'אבי סימונס. כוכב, אמרנו, 3.7 מיליון עוקבים באינסטגרם. אתה עוד מעט שם, באו. מטורף. עוד מעט. איפה רחוק מאוד. כמה יש לך? לא, אפילו לא מסתכל. אתה אומר, היחיד השוקף את זה אשתך. כן, כן.
רגע, אז הוא חוזר לאחור. עומק! מדמון ואליאם קנצפולסקי, הולכים לרוי רביבו, עוצר יפה מאוד רביבו. עכשיו פס מצוין שלו, הנה מגיע תורג'מן, אבל הוא בנבדל. בנבדל, הוא לא, יש לנו שחקני התקפה שלנו לא יוצאים עם הקו ההגנה של ההולנדים. כשהם יוצאים החוצה, שחקני התקפה שלנו חייבים לדעת לצאת החוצה, ולא להתעקע במטר, מטר וחצי מאחוריהם. חבל. יופי של פס של רביבו. פעם נוספת ענת הכדור לאחור. פיטג'ים להופנר. אתה יודע, גם עוזר המאמן של נבחרת הולנד, אבל הנק ברוך, שנמצא על הקווים, כי המאמן גם כן נמצא בבידוד כרגע, או בחוץ. אתה יודע, גם אין לו הרבה עבודה, הוא פשוט עומד, וזהו. קצת לכוון את השחקנים אולי טיפה, אבל נראה שהם יודעים את העבודה לבד. רגע, שים לב מה עושה המגן הימני של הולנד, בניטה, מהיציאה לפעם נוספת קדימה. סניור. מסתובב יפה מאוד, אומר סניור, פס טוב, ואת לשוער. סניון יפה של ישראל. סניון יפה. אבל תראה את הכל פעם, אחד השחקנים, אחד השחקני ההגנה של ההולנדים, איך הם יוצאים כגיבוי, כמו קשרים. פעם זה בניטה, פעם זה בנוי, פעם זה אובנר, וחימנס כמובן, שעשה יופי של שער. הם הופכים להיות כמו, כל פעם אחד מהם הופך להיות כקשר שיוצא במעברים, כי פשוט הוא מוצא את עצמו לבד באמצע. טעות שמה של מגה. והנה אילי מדמון, עוד מעט עידן טוקלומטי ייכנס, שחקן של מכבי פתח תקווה שהגיע מטוברוק. רביבו, נכנס למרכז, צ'אבי סימונס עושה עליו את הפאול. עכשיו יהיה החילוף הזה. אחמד סלמן כובש השער לזכותה של ישראל. יסיים את חלקו במשחק, אופיר חיים הוא החילוף האחרון שלו. עידן טוקלומטי ייכנס. זה הגול של סלמן, שער יפה. כפי של שער, כן. זה היה הגול שעשה את השוויון, אתה זוכר? אי שם, דקה 36. כדור חופשי לישראל. רביבו לא נוגע, מדמון מוסר את הכדור למרכז, זה קנצפולסקי, פעם נוספת מדמון. רביבו, ועכשיו תבוא הגבעה, עובר את צ'אבי סימונס. רביבו, אבל המסירה הזו פחות טובה. פיצ'ים קרא את זה. ומי למעלה, לבד לגמרי אונו ור, וגם מצליח לתת את המסירה לאמגה. ארליך יוצא, אמגה מצליח לעבור אותו, אין שוער בשער. קנצפולסקי. יפה מאוד. מצליח להשתלט לזה קנצפולסקי, וכדור עדיין במגרש, עכשיו יצא החוצה. יהיה לזכותה של ישראל. מזל גדול מאוד של הנבחרת שלנו, שקנצפולסקי היה שם כדי לקחת את הכדור מאמגה. יציאה לא כל כך טובה של ארליך פה. למזלו הגדול היה שם את קנצפולסקי לקחת את הכדור מאמגה. אדרי, יפה מאוד, עכשיו שובר את הקו הגנה של הולנד. אבל מינואר מראה לנו פעם נוספת שהוא לגמרי ערני. וזה לא מצליח לעבוד דרך סניור. פעם עבר קצת לאגף השני סניור. הנה, נסה להגיע לזה סניור, נופל ברחבה. שופט אומר לו לקום, כלום. אנחנו עוד לא נקבל איזה הילוך חוזר לשפוט בעצמנו. בינתיים, די יונג. מה עושה די יונג? דאבל פס יפה מאוד, ההולנדים מחפשים אולי גם את השער החמישי. אבל עכשיו נזכרים שהם מובילים 4-1, אז אפשר ללכת יותר לאחור ולהרגיע. בניטה. אגב, במשחק המקביל, כרגע בין מולדובה לקפריסין, 2-1 לקפריסין. אותו הדקה, המשחק גם שם התחיל בשעה 5 במקביל. שבעים המשחק מתקיים. ובעצם קרב על המקום השלישי אם תרצה, או יותר נכון, משחק אימון. סניור, אתה אשם! פיץ' ג'ים. תשא, תשא, סניור, תניאס כבר! מה פה?
כדור חוץ. נראה לפעמים קצת שהרוח יצאה אצל חלק מהשחקנים. כן, מנטליות, אתה רואה אצל בפנים של השחקנים. פשוט הם כאילו ויתרו. אסור לוותר, גם אם בפיגור של 3 או 4 אחת, צריך להמשיך להאמין, לשחק ולנסות. ופה זה נראה כאילו באמת שרוב השחקנים על המגרש ויתרו, וככה זה נראה למגרש, לדשא. כדור לאחור. הובנר. מי הוא נותן את הכדור? בסופו של דבר נותן את זה לבינוי. לא מגיע לצ'אבי סימונס, וארליך יוצא ולוקח את זה. נזכיר לכם, בשעה 7:30 הנבחרת הצעירה של ישראל מול הונגריה באצטדיון המושבה בפתח תקווה, שידור ישיר אצלנו בערוץ הספורט. נבחרת באמצע הקמפיין, משחק שישי שלה, ראש בראש עם גרמניה, עם חלום להפיל לאליפות אירופה לנבחרות צעירות. שב-2013 אתה זוכר ברוך, הייתה כאן אצלנו. רגע, הנה צ'אבי סימונס, הוא לגמרי כאן אצלנו, דאבל פס יפה, לא מגיע לרייקס, שוב סימונס, מקפיץ, רביבו נוקח את זה, ומי לוקח? עבירה, נזכותו של סימונס, מאליאם קנצפולסקי. תראה, נותן פס עומק, מאבד את הכדור, וישר הלחץ שלו מיד כדי להרוויח את הכדור בחזרה, פשוט מדהים, תענוג לעיניים. עבירה סימונס. נסדר קצת את השחקנים שלו, מאור ארליך, ברחבה. בזמן הדריכה להיכנס! היי, היי, רביבו! סימונס, זה מזכיר את אחד השערים של הולנד, אבל הפעם ישראל מצליחה להרחיק. סניור בצד השני. בואו נראה... עבירה. נו, חדור חוץ. ראית אותו? שחרר עוד צעקה ועוד צעקה עד שבי סימונס. אתה רואה את ה... מרגיש בעל הבית, כן, מרגיש בעל הבית. רואה, הוא מנהיג, אתה רואה את החוק. איזה תשוקה יש לו, כמה ש... שמציקים לו, כמה הוא מתעצבן. וזה... תענוג לראות את הדברים האלה, איזה שחקן כדורגל. כמה כדור הזה יוצא החוצה. אנחנו בתוך 10 דקות אחרונות של כדורגל, אופיר חיים. ייפרד משלב הבתים עם ההישג להפיל לשלב העילית, אז ברמה הזאת זה וי אחד גדול עבור נבחרת ישראל, זאת הצלחה. כן. כאן במשחק הזה, קצת פחות, קצת פחות. אבל אנחנו באמת חוזים באחת הנבחרות הטובות באירופה, בגילאים האלה, נבחרת הולנד. נתנה חמישייה לקפריסין, נתנה רביעייה למולדובה, הנה צ'אבי סימונס, אמגה, שוב לכדור, עוד אחד! לא, ארליך לא נותן לזה להיכנס. רביבו, צריך לקבל עזרה. הנה הוא מקבל את זה, מדמון. פשוט מדהים, פשוט מדהים, תראו את הפס של סימונס ואמגה, השיתוף פעולה ביניהם, שהוא פשוט תענוג לעיניים. לא מספיק טוב, אמגה. זה בקלות פעם נוספת אצלו, אין יותר מדי לחץ עליו על אמגה. לא יותר נכון אין לחץ בכלל. סימונס, לאמגה. בניטה, טוב, הם משתשים כבר עם הכדור. אלה השלבים האלה. יש להם, תשמע, יש להם שטח ענק, לא לוחצים אותם. שחקנים נכנסים בין לבין, אתה רואה את האחורים שנכנסים בין הקישור להתקפה שלנו ומקבלים את הכדור בבטן. מה שקורה עכשיו על המגרש קוראים לזה רונדו. זה רונדו. הארבע על שניים האלה שמשחקים, זה כרגע. והנה הכדור קדימה. אל ההולנדי, לא מספיק טוב. ויש הרחקה של יונתן לייש. ווילי רוטנשטיינר אומר, טוב, בעיות הגנה כבר היו לי משלי, אז לא רוצה לראות עוד. אבל הוא כאן איתנו. אבל הוא כאן איתנו.
מעניין מה יחליטו בהתאחדות, איזה החלטה תלקח. בינתיים זה נראה ששינוי כנראה יהיה, השאלה לאיזה כיוון. חייב להיות שינוי. לגדל בלמים, כנראה שלא יצליחו. העניין הוא שאם אין לך בלמים יותר מדי טובים, למה אתה משחק עם יותר כאלה? צריך למצוא את השיטה הנכונה ולרוץ איתה מהילדים, מהנערים, כולל בוגרים, ולא, אתה יודע, לשנות את זה או לפחד לשחק מול נבחרת מסוימת. לא, הפוך, הפחד לא היה, פשוט אתה עושה טעויות בהגנה, זה העניין. פחד לא היה מול אף נבחרת, ברמה התקפית זה לגמרי סיפקו את הסחורה. הנה אמגה. מה עושה אמגה? שים לב את המרחק של הבחור הגדול הזה מישר. או, איזה מסירה אמגה. מרשה לעצמו כבר לגמרי ליהנות. עוד פס, דה יונג, למרכז. ויש שם הרחקה. זה יגיע בסופו של דבר לתורג'מן. ישראל יוצאת קדימה עם תורג'מן מול שני שחקנים הולנדים. זה יהיה לו קצת יותר קשה. כדור חוץ לישראל. שמע, אוגנר. שמע, זה פשוט מדהים. איזה שחקן הגנה. יכל לתת לכדור לצאת קרן. אתה רואה אותו ממש רץ בספרינט כדי למנוע את מהכדור לצאת לקרן, לרעתו. גלוך. לא טוב. אוסקר גלוך אין בינתיים קמפיין כמו ש... קמפיין טוב. אמנם יש לו שער נגד מולדובה, אבל... לא נכנס טוב לקמפיין הזה. כן, צריך לקבל קצת יותר. אולי גם השיטה פחות נכונה לו. ועוד מעט יחזור למכבי תל אביב. יש להם עדיין שבוע אחד של פגרת שזרוע, ואז ליגת העל לנוער תחזור, ואנחנו עד סוף העונה כמעט בלי עצירות. אז תכינו את השבתות שלכם להיות איתנו בשידור ישיר. ובינתיים, כדור ארוך קדימה. רייקס, אבל לא מצליח לעצור את זה כמו שצריך. אילי מדמון. מה מחליט אילי מדמון לעשות? לתת אל הבלם שלו. תורג'מן, עוצר על החזה. טוקלומטי עוד לא נגע בכדור לדעתי, נכון? כן. אז נכנס? או שאולי נגיע אחת או לא קיבל כדור. פעם נוספת מדמון, הנה הכניסה עכשיו של עומר סניור. תראה שהקבוצה ההולנדית מגנה, תראה את הצפיפות ביניהם. אין יותר, אין מרחק מהשחקן האחרון עד השחקן התקפה, יותר מ-40, 30-40 מטר. וצ'אבי סימונס נוגח. אמגה, שולח כדור קדימה. הוא מובר. אמגה מצליח לקחת את זה, והאם עכשיו הולנד בדרך לשער החמישי? שים לב! איזה עצירה נהדרת של ארליך! יציאה מצוינת, זה פגע לו בפנים לארליך, ולא הלך אל הרשת מנאסי אונובר. אבל השחקן שראינו שנפצע, שיצא מחליף, היה בחוץ לכמעט רבע שעה. תראה איך משאיר לו את הכדור, אונובר לאמגה, שאמגה פשוט רץ עם האמירות שלו, כשהוא רץ לעומק, קשה מאוד לעצור אותו ונותן פס מצוין. ופה הצלה ענקית, פשוט ארליך זורק את כל הגוף שלו כשהכדור פוגע לו בפנים, יופי של הצלה. ארליך בינתיים מקבל את הטיפול עדיין על הדשא, ותכף התאושש, והנה שוער גדול גם כן, שוער עבר, בוני גינסבורג ביחד עם אלון ברומר, אלון ברומר, משה סיני, אגדות הכדורגל הישראלי, בתפקידים כמובן, בתפקידים רשמיים אצלנו כאן. בינתיים, אתם בוחרים שחקן מציין דרך הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, וזוכים בפרס. קולקציית החורף הרשמית של פילה ומכבי תל אביב, עכשיו בחנויות. פילה, Change the Game. כל סוגי מכלי הגז, לגריל ולקמפינג, להשיג בסניפי המשרה גז. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. מים שלא התפשרתם. שבי סימונס, לא טוב. הנה היציאה קדימה של נבחרת ישראל, זה צריך להיות קצת יותר מהר. סניור עם המסירה, אבל הכדור הזה לא, לא מדויק. אני איתן טוקלומטי, לא מצליח לשלוח את הכדור הזה פנימה כמו שצריך, לפחות במסירה. וסיים את חלקו, הוא נובר. כן. נראה לי שסיים את חלקו סופית, הוא נובר, ואפילו כבר לא יכול לעמוד על זה, או שמה זה רק בעיית נעל. כנראה הוא החליט שזה הזמן לצאת, הוא גם מבין
את הדקות, הוא יודע באיזה דקה הוא נמצא, מבחינתו גם יכול להרשות לעצמו לצאת. אז הנה, הוא יוצא החוצה, ונבחרת הולנד נראה לי שתסתדר עם 10 שחקנים, ברוך. אם הצליחו להסתדר במשך 13 או 14 דקות, אין סיבה שלא יסתדרו ב-3-4 דקות או 5 דקות כל התוספת. Okay. היה כבר בחוץ לכמעט רבע שעה, הוא נובר בגלל הפציעה, שחרר חיוך. הנבחרת שלו הסתדרה. חוגג כבר, תראה מה זה, בספסל שלו מסמנים לו. אם קודם הוא יצא בכאב, בכאב לב וכאב לו נורא, עכשיו הוא יוצא בשמחה גדולה עם כל הכאבים. הוא רוצה לחזור, מה זה לא לצאת? הוא רוצה לחזור, די. אז שם קצת ספרי, ותכף ייכנס שוב למשחק. תשמע, אחד מהגיבורים של המשחק הזה הוא נובר, אין ספק, לא? תשמע, הוא יחזיר אותם לחיים מרגע שהוא נכנס. הם פשוט התעוררו והפכו להיות קבוצה אחרת לגמרי מתחילת המשחק שלהם. רוי רביבו. אצל שון אדרי, כדור קדימה של מדמון, ונפילה, ושוב השופט אומרת, נא להמשיך. אני חושב שהייתה עבירה. שום דבר. הייתה תפיסה, אני חושב. אני גם חושב. עלי קנצפולסקי. הנה שוב פיץ ג'ים בכדור קדימה, עובר אבל את ההגנה הישראלית. מדמון לאחור, נקבל את זה פעם נוספת. הולכים לרוי רביבו, וגם מסירה לסניור. לא הגיע עידן טופלומטי לכדורים האלה. אנחנו עם 3 דקות תוספת זמן. דורך למגה, לא מגיע גם אליו. אדרי. רביבו לטופלומטי, אבל זה הולך לרופס לשוער. אוסף את זה. לא צ'אבי סימונס. יוצא קדימה סימונס. שומר את הכדור ברגליים שלו. עם עוד אחד הנבחרת ההולנדית. אונרבי ושוב ארליך. אונובר כל כך רוצה להכתיר את עצמו באמת לגיבור הגדול של המשחק הזה, שהוא כובש עם פציעה. שוט מדהים, תראה איזה כוח מתפרץ, איזה התקפת מעבר מהירה שסימונס זה רץ עם הכדור, והפס שלו כל הזמן, הפס הראשון זה לעומק, שהוא פשוט שם את השחקני התקפה אחד על אחד, וראינו את זה בשערים שמגה הפקיע. עכשיו ראינו את אונובר. וואו, בקושי עומד על הרגליים. קוש עומד על הרגליים, והיו לו שתי הזדמנויות מצוינות פה להפקיע שער. הנה צ'אבי סימונס, כן, קצרה, אמגה. פעם נוספת סימונס, מנסה לעבור ולא מצליח. כדור חוץ. הקהל הישראלי מעודד את נבחרת ישראל, וזה בהחלט כיף לשמוע. ולמרות ההפסד הזה, יש פה הרבה מה ללמוד לנבחרת ישראל, הרבה מסקנות להסיק. כן, כן. למרות ההפסד, נזכיר שוב, ההישג, המטרה, הוא שלמה לנבחרת ישראל. היא תהיה בשלב העילית במוקדמות אליפות אירופה. משם להגיע זה כבר באמת הרבה הרבה יותר קשה, אבל את המטרה הראשונה הצליחה להסיק הנבחרת של אופיר חיים. והנה, עומר סניור, עכשיו יכול למסור, אוסקר גלוך נמצא שם, סניור ברחבה. כדי הוא יוצא החוצה. עוד דקה אחת לסיום, עכשיו גם אמגה נמצא על הדשא, אבל הנבחרת הישראלית לא עוצרת. גלוך, עכשיו מוציא את זה החוצה. השחקן על הדשא. גם הוא חטף. חטף בומבה. אתה יודע מי השחקנית? בסוף יש שחקנית מצטיינת. הרופאה. הרופאה של נבחרת הולנד. כאן הכניסה הזאת, כן. בוא נראה שוב את האלקנצפולסקי. לא באמת. הייתה ככה הנחת יד על הגוף, אבל לא מה שמצריך פנדל, כן? קודם כל, העבירה הייתה בחוץ. העבירה הייתה מחוץ לרחבה. שוב הזדמנות, לבחור שחקן מצטיין במשחק, אז בחרו וזכו.
קולקציית החורף הרשמית של פילה ומכבי תל אביב עכשיו בחנויות. פילה, change the game. לאורשים ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG מגיע 3 חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. Days of Tomorrow, BMW סדרה 3 לרישוי 2022 מ-269 אלף שקלים. סיום המשחק, הולנד 4, ישראל 1, צ'אבי סימונס והחברים שלו חוגגים. אופיר חיים יכול להרגיש קצת מאוכזב מהמשחק הזה, זה היה אבל באמת משחק ברמה גבוהה מבחינת ההולנדים. בסופו של דבר המטרה שלו מושגה, ישראל בשלב העילית, אבל מהמקום השני בבית, ההגרלה שלה תהיה קצת יותר קשה בהמשך.